ערב טוב לכולם, שמח לחזור לאורנית. מאז שהייתי כאן, 9 חודשים בערך חלפו, לא? אי אפשר היה להגיע לארץ. דברים שהתרגלנו לקבל אותם כמובן מאליו, לעלות על מטוס, לנחות בארץ חופשי, לצאת לחופש, הפכו למשימה כמעט בלתי אפשרית. עשרות אנשים לא יכולים לעלות על מטוס לפה, מורידים אותם, ועשרות לא יכולים לצאת מפה. כשמגיעים לשדה תעופה לא נותנים להם לטוס. אומרים להם, אתה לא נשארת שבועיים. אומר, אבל אני באתי ל4 ימים, אין כזה דבר, אתה תקוע שבועיים. ועוד נותנים להם 5,000 שקל קנס. הבנתם? גם מפסידים את הטיסה, גם משלמים 5,000, גם מפסידים 10 ימי עבודה, עסקים, עניינים. לא נתפס מה שקורה פה. כמות הגזרות שהקדוש ברוך הוא הנחית עלינו בשנה האחרונה, אי אפשר למדוד אותם, לא במספר ולא בגודל. גודל הסבל והעוגמת נפש. אני כבר לא מדבר על הכספים ועל ההפסדים ועל עסקים שהתמוטטו ועל כל כך הרבה הרוגים. אני מדבר מבחינה מנטלית. עיקר העניין שאנחנו חוטפים מכות מהקדוש ברוך הוא, התגובה הראשונית צריכה להיות, למה השם כועס עליי? עזוב, עכשיו הפסדתי כסף, עכשיו חולה, הביזנס פשט רגל, כל זה, זה מצער כמובן, אבל מה שהכי הרבה צריך לצער את האדם זה, אבינו שבשמיים מכניס לי סתירה עכשיו. מעיף אותי מהפרצוף, לוף לי מהעיניים, לא רוצה לראות אותך. שב בבית, שב, תסגור את עצמך בכלוב. אי אפשר לעשות שום דבר. זה הצער הגדול. וזה כבר איבדנו לצערנו הרב. בעוונותינו הרבים, כבר התרגלנו לשגרה, למכות. בסדר, כבר מסתכלים על זה כחלק מהטבע. הייתי חושב, שהתחילה כל הקורונה הזאת בחודשיים הראשונים והיו כל כך הרבה מתים, חשבתי לעצמי שאחרי כל כך הרבה צרות, אנשים יורידו פרופיל. מה הפירוש יורידו פרופיל? כל השוף, כל הגאווה הסרוכה הזאת, כל החומריות, כל התאוות ממון, תאווה חומרית, כל החופשות האלה, כל המכוניות, כל זה ירד איזה 80%. כי למי יהיה מצב רוח עכשיו לדברים כאלה, אחרי כל המכות האלה, כן? צערי הרב, לא רק שלא ירד, נהיה יותר גרוע, כנגד כל ההיגיון. עכשיו אנשים עוד יותר אובססיביים, לצאת, חופשות, טיולים, איפה אפשר לנסוע, מדברים על מכוניות חדשות, לחזור לחתונות הגרנדיוזיות האלה, לשרוף איזה $100,000 בלילה, הכל חזר למה שהיה, לא נתפס. תאווה הזאת לחומר היא דומה מאוד לתאווה של נרקומן לסם. כמה וכמה פעמים מתחננים אליו, תפסיק עם הזריקות, תפסיק עם הכדורים, תפסיק עם האישונים. 95% מהפעמים שום דבר לא קורה. הבן אדם שקוע בסם עד יום מותו. לא רק זה, הוא גם הורס לא רק לעצמו את החיים, לכל הסובבים אותו. רק מה ההבדל? בנרקומן כולם מבינים שזה מקרה אבוד ומצער. בתאווה חומרית, רוב האנשים לא מבינים על מה אתה מדבר. מה אתה רוצה? לא הבנתי. אז קניתי אותו הכי יפה שיש, אז מה קרה? אז קניתי שעון ב-$270,000, אז מה קרה? מאיפה הבאתי עכשיו את הסכום הזה? היינו השבת בשבתון בהרצליה. ישבו לידינו בשולחן 2 בחורים צעירים, אחד פחות מ-40, השני פחות מ-30. אחד מראה לי איזה שעון שנראה כמו שעון של ילדים מיקי מאוס. אני אומר לכם דוגרי, אם הייתי רואה אותו בבסטה בצ'יינה טאון, $50 לא הייתי מסכים לשלם על השעון הזה. שואל אותי, כמה אתה חושב עולה השעון הזה? זה בסדר, זה בסדר. אמר, מה אתה חושב, כמה עולה השעון הזה? אמרתי לו, דעתי,
מקסימום 50 דולר. אבל אם אתה שואל, אני לא אתפלא אם תגיד לי 50 אלף דולר. אז התחיל לחייך. הוא מחייך והחבר שלו מחייך. אז כבר הייתי נבוך, אמרתי, למה הם חייכים? על ה-50 או מחייכים על ה-50 אלף? אומר לי, 270 אלף דולר. אמרתי לו, מה? אומר, מה, לא שמעת על השעון הזה? ריצ'רד מיל. הנה, אני מגלה לכם את הסוד הגדול. ריצ'רד מיל. אומר לי, זה שעון. מה, אני אומר לו, מה יש בזה? וגם רצועה מגומי. אלא אתה אומר, איזה זהב, משהו. פלא פלאים. ואז השני מראה לי עוד שעון, פאטק פיליפ. 130 אלף דולר. ואלה בחורים טובים ונחמדים וחזרו בתשובה וברוך השם. אבל אני אומר לכם, אני כבר ראיתי הרבה כאלה באמריקה, רק לא חשבתי שגם בארץ יש הרבה כאלה. מסתבר שגם בארץ יש כאלה מצליחנים שהם גורפים מיליונים. אבל אני אומר לכם, מניסיון של 25 שנה, כשבאים לאנשים האלה ומתחננים אליהם ל-1,000 דולר לדיסקים או ל-USB להציל חיים ונשמות של אנשים, זה מלחמת עולם. ברוב המקרים לא מקבלים את ה-1,000 דולר האלה. לא מקבלים. לממן דרשה, מה כבר זה עולה היום? כלום, 200-300 דולר. גם זה אין קופצים. אבל השטויות האלה, כמה שיותר עובדים עליך בעיניים, ככה אתה יותר רץ אחרי השטויות האלה. והלכו אחרי ההבל ויהבלו. החזון איש, זכר צדיק וקדוש לברכה, החזון איש כותב דבר, אמרתי את זה פעם אחת הדרשות, צריך באמת כל בוקר לקרוא את זה מיד אחרי התפילה. אפילו לעשות לזה מסגרת בסלון, בגדול. תראו מה הוא אומר. זה אדם שהיה מנוטרל לגמרי מתאהבות החומר, התגבר על כל התאהבות האפשריות, ולא היה דוגמתו עמל בתורה ב-50-70 שנה האחרונות. כזה עמל התורה, ומי שמכם קצת לא יודע, היו ברוך השם הרבה גדולי עולם אוהבי תורה. המון. אבל מה שהחזון איש היה, זה כבר מעל האנושיות. זה מדרגה על אנושית. מה פירוש? הוא היה יושב צעד מהמיטה. הכיסא שלו, איפה שהיה לומד, היה צעד מהמיטה. פעם אחת, היה איזה רב אצלו בסלון, והוא היה בחדר, ושמעו פתאום בום, נפילה. הכיסא נפל והוא נפל. על הרצפה, הוא היה נמוך וצנום, רוב שהוא לא היה אוכל. הוא אומר, אני בחיים לא הרגשתי רעב. מרוב שהוא היה שקוע בתורה, חוקי הטבע לא עבדו לו על הגוף. היו מנמנים מישהו שיאכיל אותו. אותנו לא צריכים למנות מישהו שיאכיל אותנו, נכון? אנחנו רוב היום אוכלים. צריך למנות מישהו שיעצור אותנו מהבולמוס, כן? מתאוות האכילה, כן? רוב בני האדם, כבודם הולך לפניהם. מרוב התאוות אוכל, אנשים אוכלים פי שלוש ממה שצריכים, או פי שלוש ממה שהגוף מבקש. כל אדם הולך למסעדה, מזמין איזה סטייק, אומרים לו זה יבוא עם שתי תוספות, אבל הוא הרי יודע שזה רק יבוא עוד חצי שעה. בינתיים בחצי שעה הזאת הוא כבר מתפוצץ לחלוטין. אבל עכשיו שהגיע הסטייק, מה, הוא יזרוק את זה לפח? זה 50 דולר. אז הוא גם מכריח את עצמו לאכול את הסטייק, בסוף הוא לא יכול לקום מהכיסא. אמרתי לאיזה חבר שלי ככה בהלצה, אנחנו הולכים במונסי פעם בשבוע עם הישיבה לרוץ לעשות קצת ספורט. יש לנו שם איזה פארק עם שערים, הולכים קצת לשחק כדורגל, החבר'ה של הישיבה. ועוד כמה מצטרפים מהעיר. אז יש איזה אחד, הפסח האחרון, איך אומרים, מטיב עמו. אז הוא נהיה הגלגל. אז שאחד שאל בקבוצה, יש כדור? אמרתי, יש כדור, מקסימום הוא יהיה הכדור. למה? ככה זה, תאוות האוכל. אז החזון איש היה כמו הטרייפוד הזה, כמו הסטנדר, כזה מקל, מקל. לא יודע אם הוא שקל אפילו, לדעתי לא שקל 50 קילו אפילו. ומה קרה?
בום, נפל. רץ הרב הזה שהיה שם, ראה אותו שרוע על הרצפה. הרים אותו, השקיף אותו במיטה, אומר לו, מה קרה כבוד הרב? הוא אמר לו, אני בדרך כלל לומד, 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 עד שנגמר לי הכוח, ואני משאיר לעצמי קצת כוח, שאני אוכל לקום מהכיסא, לעשות צעד וליפול על המיטה. היום טעיתי בחישוב, שהוא קם מהכיסא, הוא נפל מיד. לא היה לו את העוד כמה שניות של הכוח לעשות את הצעד הזה. הוא היה לומד עד חלות הנשימה. ראו אותו לומד 3 ימים בלי לאכול ובלי לישון. זה היה חזון איש. הוא הגיע למדרגה הכי גבוהה שהאדם בדורנו יכול להגיע. אין יותר מזה, בדור הזה זה המקסימום. ומה הוא אומר? תשמעו מה הוא כותב. אם אדם הוא בעל נפש, ושעתו שעת השקט, כל דממה דקה, כן? חופשי מרעבון תאווני, אז רואה את העולם בעיניים בהירות. שמעו עוד פעם, אני אחזור על זה ויסביר. אם אדם הוא בעל נפש, אם אדם הוא רוחני יותר מאשר גשמי, כן? ושעתו שעת השקט, ויש, הוא הצליח להגיע לאיזה רגע בחייו שיש לו שקט. מה זה יש לו שקט? יש לו שקט, הכוונה שלוות הנפש, זה הכוונה. שלוות הנפש. לא עכשיו אחוז באיזה ריצה אחרי משהו, הוא סהרורי, כסף, משהו, ספורט, אוכל, נשים, לא יודע מה, כן? יש לו שעת הרוגע, רוגע רוחני. שעתו, שעת השקט, כל דממה דקה. שום דבר כרגע לא מטריד את מנוחתו. כן? חופשי מרעבון תאווני. ברגע זה אין לו אפילו תאווה אחת שמושכת אותו ומסיטה את דעתו מבורא עולם ומהתורה. כן? חופשי מרעבון תאווני. אם יצליח להגיע לשעה הזאת, באותה שעה הוא יראה את העולם לראשונה בחייו, ואולי גם לאחרונה בחייו, תלוי. אולי זה יקרה רק שעה אחת בכל החיים, אולי זה יקרה כמה פעמים. אבל אז הוא יזכה לראות את העולם כמו שהשם רואה את העולם. בעיניים בהירות. הנשמה תראה את העולם ללא הפרעה גופנית. כל מה שאנחנו רואים היום מעורב עם פסולת. כל דבר זה אינטרס אישי. כל דבר זה מה יצא לי מזה. מה אני ארוויח, מה אני אפסיד, כמה יעלה לי, מה יגידו. זה כמעט כל החיים. אפילו שאדם כבר עושה משהו טוב, ברוב המקרים זה מהפחד מה יגידו אם הוא לא יעשה את זה. דוגמה, אם אדם נכנס לבית הכנסת, רבותה, הוא דופק על הדוכן, אני משפחה ענייה, יש לי 10 ילדים, ואני, אין לי כסף, ואני חייב עכשיו לארגן איזה 100,000 שקל דחוף תוך שבוע, תעזרו לי, בבקשה. אז הוא עובר ככה בין אחד לשני, מה מתפללי, זה נותן לו 100, זה 50, זה 200, מגיע אל איזה אחד קמצן, הוא היה רוצה לתת לו 2 שקלים, אבל כולם נתנו שטרות גדולים, אז הוא לא נעים לו, כי הוא רואה שעיני כולם נשואות אליו. אז מרוב הפחד שעכשיו ילחלכו עליו כולם בעיר ויגידו אין לו לב זה. בן אדם בא בוכה, נותן לו 2 שקלים, לא מתבייש, נוסע באוטו של 200,000 שקל, מציע לו 2 שקלים למסכן, אז בעל כורחו הוא מוציא 20 שקלים ואחרי זה שעתיים אוכל את הלב. אז גם עצם זה שנתן 20 שקלים זה לא בגלל שרצה. זה רק מהפחד של הבושה. הרבה מהמעשים של כולנו זה מהפחד מהבושה. גם בישיבות. אתה פוחד מה המשגיח יחשוב עליך. איך זה ישפיע עליך בשידוכים. בעוד 50 שנה אתה מתחיל שידוכים, אתה בן 21, 2, יתחילו להתקשר לישיבה לשאול עליך. אם אתה אחד שמגיע מאוחר לתפילות, אם אתה לא לומד ברצינות, אתה מפטפט על העבדה בזמן הלימוד, לפעמים אתה מחסיר ימים, יגידו עליך שאתה לא מתובע למדנים.
ושאתה טעון שיפור בהקפדה בתפילה, וזה גומר לך את השם. אף בחורה רצינית לא תרצה אותך. אבל אם אתה תעשה את מה שצריך לעשות, אז ימליצו עליך, יגידו, זה אדם רציני, הוא בשבע בבוקר תמיד כבר בתפילה, הוא לומד ברצינות, מגיע בזמן, לא מבטל תורה, אפילו שהוא לא מרגיש טוב, הוא בא ללמוד. אז יעמדו בתור בשבילך, כל השטחנים, תקשרו, יש לי בשבילך יופי של שידוך, ככה העולם עובד. דרך אגב, זה ככה עובד בכל מקום, אצל חילונים, אצל גויים, אצל חרדים, כל מקום. אצל חילונים יש רק סדרי עדיפויות שונים. אם חילוני תשמע שהבחור לומד תורה, היא לא תרצה אותו מלכתחילה בכלל. זה לא מעניין אותה אם הוא מגיע לתפילה בזמן או לא, או מבחינתה שלא ילך בכלל לתפילה. כל הפוך שם, כן? אבל אני אומר, מבחינה תורנית, מה שנקרא דתיים וחרדים, שם זה כן חשוב. אצל החופשי כיפות, חשוב באיזה שעה האדם קם בבוקר, איזה ערכים יש לו, איזה מידות יש לו, איזה דרך ארץ יש לו, איזה מוח יש לו, איזה אהבת תורה יש לו, איך הוא בן אדם לחברו, איזה משפחה ואחים ואחיות יש לו. כל הדברים האלה הם בעלי משקל כבד. וזה אמרתי לכם, בעולם החילוני והגוי פחות חשוב. דרך אגב, תתפלו, אבל אצל חלק מהגויים, מוסלמים ואפילו קצת נוצרים פה ושם, גם כן יש ערכים זהים, לפחות חלקית, למה שאצל החרדים. גם שם יש מקומות בעולם שמקפידים שבחורה תהיה בתולה ביום החתונה, ויש מקומות שמקפידים שהבחורות יהיו לבושות בצניעות, ומחמירים מאוד על בחורה שיוצאת בחוסר צניעות לרחוב, עד כדי מעצר, אפילו יכולה לעצר על ידי המשטרה, אם היא לבושה לא צנוע. ויש מקומות, דוגמה, אם אדם יעשן גרס, הוא מיד הולך למאסר ויכול לשבת שם כמה שנים גם. ויש מקומות שגם יוציאו אותו להורג על זה. למשל, אם תנחת בסינגפור וימצאו לך סיגריה מריחואנה בתיק, אתה עלול לקבל על זה עונש מוות. איך שאתה מגיע, נותנים לך נייר, Welcome to Singapore. The country that trafficking drugs is death penalty. שימוש בסמים או מסחר בסמים, מה הם אומרים? עונש מוות. בלי חוכמות. לפעמים אני מתבייש שהגויים האלה עברו אותנו והם כבר יותר טובים מאיתנו פי כמה וכמה. אצלנו במדינה כל ילד שני מסומם. וגם המבוגרים מסוממים. והפוליטיקאים הם לא זוכרים בכלל מימינם ומשמאלם. הנה דוגמה בנט. ערב הבחירות. עמד עם נייר. אני עכשיו חותם לכם בשידור ישיר. לעולם אני לא אצטרף לממשלת שמאל. אני לא אבגוד בערכים שלי, בעד שום תפקיד. אני לא אעשה את זה, כי זה נגד הערכים שלי. נוחל, איזה ערכים יש לך? אתה כולך שקר. ולא רק הוא, כמעט כל חברי הכנסת ככה. בודדים הם חברי הכנסת שהם אנשים ישרים, בעלי עקרונות. אפשר לספור על יד אחת, אולי שניים, לא יותר. כמה מהם ראויים להיקרא אדם? עזוב אותך עכשיו, ישר, צדיק, אני לא מדבר על אלה, על ראויים להיקרא אדם. למשל, שאני הייתי ילד, רוב החילונים היה להם ערכים. למשל, שאני הייתי הולך עם אבא שלי בחופש הגדול למפעלים של היעלומים ברמת גן, אבא שלי היה מלטש יעלומים. אז לפעמים היה לוקח אותי. איך היום, מה היה לנו לעשות? זה לא כמו היום, ילדים שלהם קטנות, טיולים, אני יודע מה, בקיץ, ממלאים להם את הלוז. מה היה לנו אנחנו? אז איזה פעם בכמה זמן אתה הולך, איך אומרים, לשרוף קצת זמן. אז הייתי הולך לשם, וראיתי שאנשים מעבירים סחורות, יעלומים, בעשרות אלפים או מאות אלפים אפילו, סחורות בין איש לאיש, נכנסים למפעל אנשים, קונים, לוקחים בהקפה, ובלי שום חוזה, בלי עדים, בלי כלום, תקיעת כף, מזל וברכה. אני בתור ילד שאלתי את אבא שלי מה, עכשיו הוא נתן לו את כל היעלומים האלה והוא לא שילם. אומר לי שהוא ימכור, הוא ישלם. אני אומר לו, וככה הוא סומך עליו, נתן לו את כל היעלומים האלה, זה המון כסף, לא? אומר, כן, ככה זה פה, תוקעים תקיעת כף וזה. פעם אחת
לפעמים שמלטשים יהלומים, האבן עפה. תוך כדי הליטוש, מרוב שהיא לוהטת, היא כמו אש. פתאום היא עפה. לפעמים, תתפלו, היא עפה לפרצוף של הבן אדם ונכנסת לו בתוך האור, עושה לו חור. לפעמים אפילו בעין, יש כאלה שאיבדו את העין שלהם. מסוכן, יש כאלה עם מסכות היו עובדים. זה מסוכן מאוד, אמנם זה נדיר, אבל זה יכול לקרות, צריכים לתפוס את האבן חזק, לסובב, יש כזה אופן כזה, יש כזה ידית, והאופן מסתובב במהירות אדירה, אתה לא יכול לראות שהוא מסתובב אפילו, מרוב שזה מסתובב מהר. והם ככה עם שקפת ומשניפים את האבן בכל מיני צורות, פתאום היא עפה. עכשיו אם היא עפה, מפעל היא יכולה לעוף מכאן עד לשם. זה טיל. והרצפה שחורה כמו פחם, והאבן שהיא גלם היא גם כן שחורה, מלוכלכת מאוד, מאוד קשה עכשיו למצוא, כמו למצוא מחט בערימה של שחת. אז מה עושים כל הפועלים? תראו מה זה, חילונים, חילונים, אני מדבר אתכם חילונים לפני 40 שנה, תראו איך העולם יידרדר, כולם סוגרים את האופן, מפסיקים לעבוד על חשבונם, כולם יורדים על ארבע, על הברכיים, ומתחילים ככה לעבור במפעל, עם הידיים למצוא לבן אדם את האבן. שאלתי את אבא שלי, מה יקרה אם מישהו עכשיו ימצא את האבן ויכניס בכיס? נתן לי כזה מבט, איך אתה לא מתבייש לשאול כזו שאלה? מה זה פה, אנשים נראים לך גנבים? מי יעז לעשות כזה דבר? לא היה בכלל מחשבה כזאת אפילו. וזה היה החילונים שלפני 40 שנה. והיום הרבה אנשים עם כיפה על הראש, הם לא כמו שאלה היו אז. אז תארו לכם כמה העולם מדרדר. איך אומרים? הרבה בגלל האינטרנט, שמשחית את הנשמות מאלף עד תף. משחית את הנשמות. מצד אחד, זה חסך לנו ים של זמן, חשבונות בנק, העברות, הפקדות צ'קים, פעם להפקיד צ'ק היית נוסע לבנק, עומד בתור, מחכה חצי שעה עד שנוקחים את זה, ואוף, איזה סיפור היה. אתה בא, מצלם את הצ'ק, בפ, נגמר. חסך לך עכשיו שעתיים זמן. חוסך לך ים של זמן וים של כסף. האם כל הגוגל שאתה צריך אינפורמציה, כל דבר, אתה מיד בודק, זה עוזר, זה משפר את החיים. אבל אלה כנגד אלה ברא השם. כמה שזה מועיל, ככה זה מזיק. ורואים שכל פעולה בעולם, הקדוש ברוך הוא משאיר את הבחירה. או שזה יציל לך את החיים, או שזה יקבור אותך חי. אחד מהשתיים. ומה זה יעשה לך? זה אך ורק בחירה שלך. אתה רוצה להתחתן. גבר צריך אישה. היום כבר לא בטוח. אבל דרך העולם שגבר פעם היה צריך אישה. כן? אז איזה אישה הוא יבחר? דתייה, צנועה, קלאס, שתהיה גם אמא טובה, עם ערכים, עם שכל, עם אהבת תורה, צניעות, יראת שמיים, אין לה ידידים, אף אחד לא נכנס לבית מחבק ומנשק אותה, אף אחד לא יעיז לגעת בה, שבאים כל מיני גברים לדירה, היא נכבדת אל הכלים, יש כאלה נשים, ויש את ההפך הגמור. צלצולים, כל השכונה שומעת. חוסר צניעות, פרובוקטיבית, 500 ידידים בפייסבוק, מעלה תמונות שלה בחוסר צניעות, כל מיני סוטים, כותבים לה כל מיני לייקים. יש אישה ויש אישה. יש אישה שזה גן עדן, יש אישה, אפילו גיהנום לא זכתה להיות. כבר היא הרבה יותר גרועה מהגיהנום. אישה בונה, אישה הורסת. מי בחר? אתה בחרת. איזה אישה תהיה לך, היא הבחירה שלך. נכון אמנם שכתוב שמזווגים לו לאדם זיווג לפי מעשיו, וכתוב גם שלפני שבאת לעולם כבר הכריזו מי יהיה הזיווג שלך. אבל גם מה שמכריזים, בסופו של דבר הכל הולך לפי הרמה שלך. אם תהיה חרדי אדוק, יסדרו לך חרדית. אם תהיה חילוני אדוק, יסדרו לך חילונית. בדרך כלל ככה זה עובד. לא מצאנו שחילונית הדוקה רוצה חרדי מבני ברק. זה בדרך כלל לא עובד, או הפוך. כל אחד מחפש את מינו.
אבל השאלה היא, האם בסופו של דבר שהתחתנת נגזר עליך, או שאתה בחרת בעצמך מי תהיה אשתך, או מי יהיה בעלך? מה אתם אומרים? יש כמה אופציות. אופציה אחת, השם גזר את זה, זה אין לך מה, אתה סתם יכול לעשות שמיניות באוויר, לא יעזור לך כלום, ביום פלוני אלמוני, האישה הזאת, אתה תתחתן איתה אם תרצה או לא תרצה. זה סגור כבר. עוד לפני שבאת לעולם, זה כתוב לך בתוכנית חיים. אופציה שנייה, השם באמת רוצה שזה יהיה השידוך, אבל אם אתה עכשיו מתפרפר ולא רוצה, ויש לך כל מיני ג'וקים בראש, אז אתה מוותר על מה שהשם הועיד לך, והפסדת את השידוך. אולי יהיה לך עוד הזדמנות, אבל רוב הסיכויים גם שלא יהיה, ואז תישאר רווק כל החיים, כמו שמיליונים כאלה בעולם יש. ויש אפשרות שלישית, שהכל זה בידיך. אתה בוחר, אתה מסתכל, אתה הולך, משוטט, רץ, משתדל, תפסת מישהי. איזה מהשלוש אמת? ברוך אתה, אדוני אלוהינו. איזה מהם אמת? רק השנייה. לא גוזרים על האדם שום דבר משמיים בזמן שזה קשור בבחירה חופשית. אני אסביר את דבריי. מה נגזר עליך? בואו נראה מה כן נגזר עליך. מי יהיו עוריך? נגזר. באיזה עיר תיוולד? נגזר. אם יהיה לך שכל חריף או שכל כהה, נגזר. אם תהיה יפה או מכוער, נגזר. אם יהיה לך באופן כללי בדי-אן-אי שלך חיים בריאים או חיים חולניים, נגזר. אם תהיה מועד לאשרות או לעוני, נגזר. נכון שעדיין אפשר לשנות קצת, אבל כל הדברים האלה נגזרים מראש. מה לא נגזר? צדיק או רשע לא נאמר. אם תהיה צדיק או רשע, זה אך ורק בידיך. אף כוח שבעולם לא מושך אותך לצדיקות, או לצד של הרשעים. זה אך ורק הבחירה שלך. לכן, אומר הרמב״ם, אף פעם הקדוש ברוך הוא לא גוזר על האדם לעשות מצווה או לעשות עבירה. כי זה עניין של שכר ועונש, עניין של צדיק או רשע. הרי כתוב, צדיק או רשע לא נאמר. כתוב, הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. הכל בידי שמיים, תיוולד, תחיה, תמות, הכל כבר בידי שמיים. מי יעורך, איפה יגדלו אותך, לאיזה בית ספר יקפו עליך ללכת. לא שואלים אותך, אתה תינוק. נשים אותך לגן, השפן קיבל נזלת, כן לציפור, כן, כל מיני שטויות. בגיל כבר 14, המוח שלך מפוצץ בתינופת, ולך עכשיו תהיה עבד השם. זה הניסיון. אדרבה, השם הכניס אותך באותו קיבוץ או בתל אביב, כפו עליך את כל השטויות שלהם, מסרו נפש כדי להפוך אותך להומו. זה משימת חייהם עכשיו, להפוך פה את כל הילדים לסוטים. בכל מערכת החינוך המקולקלת, הארורה הזאת שיש פה, עושים כל שביכולתם להרוס לגמרי את כל הילדים, בנים ובנות שכולם יהיו סוטים. זה מתחיל מהשמות, אתה צודק. כבר שמות מוזרים של בעלי חיים, כל מיני שמות של גויים או של בעלי חיים, ומפה והלאה אני לא צריך לספר לכם לאיפה הילדים האלה מתפתחים, לא עלינו, ואיך הם מתלבשים בגיל 12, ואיזה עבירות כבר בנות עושות בגיל הזה. זה כואב מאוד מה שקורה פה היום, והחלק העצוב ביותר זה שהמבוגרים, שהיו אמורים קצת להיות יותר שקולים, הם ברמה של ילדים בני 4. המבוגרים בעצמם הם כמו ילדים בני 4 בהתנהגות שלהם. הכל אצלהם מקרי, הכל אצלהם מבולבל. היום אמרתי לאיזה בחורצ'יק אחד, אולי בן 23, אמרתי לו, שמע, אני אתן לך עצה. אתה בעבודה שלך, אתה עובד בבנייה, אתה, יש לך פה פועל, אתה בא איתו, אתה עושה דברים, שכחת זה, אתה צריך לנסוע לחנות טמבור, חוזר, שכחת את זה, עוד פעם נוסע לחנות. זה אין לך, טוב, זה נעשה מחר, אין ברירה, כי אין לי מברשת, אין לי את המסור. כל הדברים האלה, אתה מבזבז על עצמך פי שלוש זמן וכסף, ואף אחד לא ישלם לך לבזבוזי זמן, כי המחיר של עבודה הוא מחיר. בין בעשית אותה בשעתיים, בין בעשית אותה ביומיים. קובעים איתך מחיר.
ואתה בעצם עובד הרבה יותר ומפסיד הרבה יותר, אך ורק מחוסר הסדר שלך. מהיום והלאה אתה לא יוצא לפני שאתה עושה תוכנית עבודה. אתה כותב מה אתה צריך, אתה צריך מקדח, איזה סוג מקדח, איזה מברשת, איזה צבע, ואתה רושם לך את סדר היום. לפני שאני הולך לבית של הקליינט, אני קודם כל עובר בחנות. קונה משם הכל, אחר כך אוסף את הפועל, אחר כך מגיע לשם, מתחיל בזה, זה העבודה קצרה, נגמור עם זה, זה נתחיל, כל, אתה צריך להיות מסודר, אי אפשר ככה לעבוד. אתה לא יכול לעבוד ככה, להסתמך על הזיכרון שלך. לפעמים אחרי שגמרת כל העבודה, הלכת, דבר אחד שכחת, אתה צריך למחרת להרוס את כל היום בשביל דבר קטן, שעה נסיעה. זה לא עובד ככה. זה הנוער של היום. ראש מלא בקש. קש. אני ממש נחרד שאלה הולכים להיות השופטים בבית המשפט בעוד כמה שנים. ילדים האלה. אלה הולכים להיות הקצינים, אלה הולכים להיות טייסי קרב, אלה הולכים להיות מפקדי אוגדות. לפני 50 שנה, הקיבוצניקים, המושבניקים, כולם היו חילונים. חלקם אתאיסטים גמורים, אוכלים חזיר. אבל האנשים מהראש על הכתפיים. היה להם איי-קיו רציני, אנשים היו, אתם יודעים, משכילים, אוהבי ספרים, קוראים, יש להם ידע כללי, ערכים בסיסיים. העולם כל כך יידרדר, עוד מעט נגיע למצב כזה שלא נוכל למצוא אנשים ראויים לאייש את התפקידים האלה. אתם רואים בעצמכם, תראו את היועץ המשפטי, איזה ליצן, וזה שהיה לפניו איזה ליצן, וזה שהיה לפניו איזה ליצן. חוסר יושר, הכל אינטרס אישי, כל אחד חושב על הקידום שלו, כל הפרקליטים האלה, אף אחד לא אכפת לו מהחיים של הנאשם. תראו את העיתונאים של היום, איזה אכזרים הם. אתן לכם דוגמה. פעם לעיתונאי היה קו אדום. למשל, עמד להוציא כתבה להרוס למישהו את החיים, והמישהו הזה קפץ מהחלון והתאבד. נגמר הסיפור, העיתונאי היה מרגיש רגשות אשמה. לא רק שלא היה מפרסם את הכתבה, עוד היה אוכל את הלב איזה שבועיים שלוש. וואו, אני גרמתי שהוא קפץ מהחלון, לא נעים. היום, האנשים האלה חסרי לב. בן אדם ניסה להרוג את עצמו, שוכב בבית חולים במצב אנוש, מפרסמים בכל זאת את התוכנית. כמו נאצים הם, כמו נאצים. ככה היו הנאצים, חסרי לב. רואים תינוק, מכניסים אותו לתנור. הם לא יותר טובים. העיתונאים השמאלנים האלה פה בארץ. אותו דבר, רשעים כאלה שהגיהנום ייגמר והם עדיין יהיו שם. אין להם דין ואין להם דיין, אין להם שום... אני לא מדבר על יראת שמיים, מה להם ולהשם בכלל. אני מדבר על מינימום הגינות של בני אדם. אין להם. אין להם. מינימום הכרת הטוב, מינימום של הגינות ויושר, מינימום של רחמים של בני אנוש. אפילו לפעמים רואים בטבע איזה אחד שהאימא מתה, בא איזה אריה שומר עליו. לכאורה האריה אותם בדרך כלל טורף אותו, פתאום האריה בא שומר עליו. אפילו אצל חיות יש חמלה. ואלה אין להם שום חמלה. שום חמלה אין להם. גם כשההורים שלהם מזדקנים והופכים לנטל, זורקים אותם כמו כלבים באיזה בית אבות, באים פעם בשנה לבקר כביכול, כביכול, כאילו באו. לא אכפת להם הם בכלל. יש הורים שפוחדים להתקשר לבנים או בנות מהמקום המסכן שהם נמצאים בו. עזוב, אני לא רוצה להפריע לו. פוחד ממנו, פוחד מההסתערויות שלו. אז הידרדרות לשפל שלא היה דוגמתו. השפל שלה, אני כבר לא מדבר על כל הרציחות, כל שעה, שעתיים, איזה רצח. שאני הייתי ילד פה, במשך דור שלם לא היה רצח אחד. שאני הייתי ילד, מגיל 0 עד גיל 20, היה רצח אחד במדינה. אתם יודעים של מי? של מי? של החיילת המסכנה רחל הלר. הפילו את זה על עמוס ברנס, בסוף התברר שזה לא היה, הוא ישב שנים רבות בבית הסוהר. בסוף אמרו לו, טוב, נשחרר אותך, ניתן לך חנינה. ניתן לך גם איזה פיצוי, יאללה, תצא. הוא היה איש עם עקרונות. אמר, מה פתאום חנינה? חנינה זאת אומרת שפשעתי ואתם רחמים עליי. אני מעולם לא רצחתי אותה. אני יושב כאן עד מותי, עד שלא תודו בטעות שלכם.
בסוף ראו שהוא עקשן, הוא לא מוכן לשתף איתם פעולה. אמרו לו, בסדר, נודה בטעות. הודו בטעות, הוציאו אותו מהמאסר, ומה קרה? כמה חודשים לאחר מכן הוא מת מהמחלה. זאת אומרת, רואים שעליו הייתה גזרה משמיים בלי קשר לרצח. הוא התגלגל לעולם, הקדוש ברוך הוא הועיד לו כאלה חיים. אבל איך שכביכול שחררו אותו, אז הקדוש ברוך הוא אמר, גמרת את התיקון, לקח אותו מן העולם. זה היה הרצח שזעזע את כל המדינה. איפה היית שומע על רצח? איפה שמעת כזה דבר? אנשים מפוצצים אחד את השני, יורים ברחובות, שמים פצצות, שיורים טילים על דירות. איפה היה כאלה דברים? זה לא נתפס בשכל מה שקורה פה. בשביל חניה הורגים אחד את השני היום. בשביל חניה, ממש ככה. נורא והיום. אמרנו שהאינטרנט רצח פה את כל הדור. זה היה... רוצחים את האנשים פה כל יום, בסטטוסים, בפייסבוק, בדיוק. כל מי ששם שם תגובות ושם שם כתבות נגד אנשים מסוים. הרבה פעמים אנשים לא שמים לב דתיים, שולחים בוואטסאפ כתבה מעיתון חילוני, זה הרי עובר בקבוצות, אתם יודעים. הפלוני אלמוני, כתבה שהייתה עליו. מה אתה שולח כתבה? מה אתה שולח עליו כתבה? למה אתה עוזר לרשעים האלה שעוד יותר יראו את התוכנית שלהם שהם רוצחים אדם שכבר נאבק על חייו? אדם עשה את מה שעשה, הוא כבר לא במצב להזיק לחברה, הוא כבר לא סכנה. אם יחיה, ישפטו אותו. ואם לא יחיה, השם ישפוט אותו. הוא כבר להימלט ממצבו לא יכול. זהו, הוא לא מהווה איום. בשביל מה לדבר עליו? כל מילה זה איסור מדאורייתא. מתי הותר לשון הרע כדי להזהיר את הציבור? יש גנב בקהילה? צריכים להזהיר. תיזהר מאוד, בן אדם הזה מבקש ממך כסף, בשום פנים ואופן שלא תיתן לו, הוא כבר גנב מכמה אנשים פה. אוקיי, זה לא בגלל שאתה עכשיו יש לך עניין אישי נגדו. אתה פשוט רוצה להציל את החברים שלך שלא יפלו בפח. תיזהר מאותו אחד, יש כאן עדויות שהוא פדופיל. תיזהר, אם הוא בא, תחביאו את הילדים. זה לא לשון הרע, זה חיוב. מן הדין, אתה חייב להזהיר אנשים. מישהו בא שואל אותך על שידוך, אני רוצה להתחתן עם הבחור הזה, ואתה יודע שהוא משתמש בסמים קבוע כל כמה שעות. חייבים להזהיר את הבחורה, זהרי מאוד, הבן אדם הזה מכור לסמים. הוא לא מתפקד. יש לו כמה שעות, פתאום הוא חייב את הסם, והוא נופל, והוא מאבד שליטה. אם אתה לא תגיד, יענישו אותך על כל הסבל שהיא תעבור. זה נקרא לא תעמוד על דם רעך. הדם של חברך עומד להישפך, ואתה יכולת למנוע את זה, ולא מנעת, מחזיקים אותך אחראי בדין. השם יבוא אליך ויגיד, למה לא הצלת את הבחורה הזאת? תגיד, אני לא מדבר לשון הרע. אני קיבלתי על עצמי לא לדבר על אנשים. יפה מאוד מצידך. באמת, צריכים לא לדבר על אנשים, אבל לכל כלל יש יוצא מן הכלל. ברגע שמישהו עומד לאבד את חייו עם מישהו, או לקבל מכה שהוא לא התאושש ממנה, ויכולת למנוע את זה, איך ישבת בשקט? אדם טובע בנער, אתה תגיד, אני קיבלתי על עצמי לא לשחות. בסדר, נדרתי לא לשחות, אבל מישהו טובע עכשיו, מה אכפת לנו מהנדר שלך? קפוץ למים. אבל נדרתי שאני לא אכנס למים. נדרת על דעת שלא יהיה פיקוח נפש. פיקוח נפש דוחה שבת, לא ידחה נדר. איפה השכל שלך? על זה נאמר, אדם חסיד עובר בנהר ורואה אישה טובעת. אז הוא אומר, מה, אני עכשיו אגע באישה? אני חסיד. עושה את עצמו לא רואה, והיא מתה, טבעה. אבל מישהו קלט את זה. בא אליו ואומר לו, תגיד, יא טמבל, אתה היית לידה, למה לא קפצת? מה, אני בחיים שלי לא נגעתי באישה, אני בחור בן 20, כל החיים לומד תורה. הראשונה שאני מתכנן לגעת בה זה אשתי, מה עכשיו אני אקפוץ? אבל התורה אמרה, פיקוח נפש, היית צריך לצאת להציל את החיים שלה. כמו שלרופא מותר לנתח אישה ולהציל את חייה, הוא יראה אותה באופן לא צנוע.
מותר לראות אישה בלי בגדים? לא, אבל עכשיו זה סכנת חיים, צריכים לפתוח את הבטן, צריכים להוריד את... אין ברירה, מה נעשה? אז כל דבר בתורה, התורה מדריכה, מתי כן מותר? אם עכשיו אדם לא עלינו היה באושוויץ, ולא היה מה לאכול, ומישהו זרק לו חתיכת חזיר מהגדר, הוא חייב לאכול אותה. אז הוא לא שואל עכשיו, לא, אני לא אוכל, לא, זה חזיר, איך אני אכול חזיר? אני מעדיף למות ולא לאכול. תמות, תקבל עונש. הקדוש ברוך הוא יאמר לך, אלה המצוות אשר יעשה אותם האדם וחי בהם. לא שימות בהם. לא הותר לך עבור חתיכת חזיר למות, אלא אם כן זה בפרסיה. שהגויים באים עכשיו ליד כולם ומכריחים אותך לאכול, זה כבר קידוש השם. זה משהו אחר. אבל אם זה בינך לביניהם, מה פתאום שלא תוכל? אם אתה לא תוכל, תקבל עונש על זה שמתת. אותו חסיד שלא רצה לקפוץ להציל את האישה, נקרא בלשון חז"ל חסיד שוטה. זה הכי מסוכן. שאתה יש לך אש בוערת בכלל להיות צדיק יותר מדי, אבל אין לך בינה. ואז אתה משקיע בדברים שלא צריך, ובדברים שכן צריך לא תמיד אתה משקיע, כי אתה לא מבין. איך אמר הרב עובדיה זצ"ל? יש כאלה מרוב שמחמירים נהיים חמרים. חמורים הכוונה. אז אומר החזון איש, אם תגיע לשעה אחת של שקט, לא, אתה לא עסוק בלרוץ אחר הכסף, עכשיו אין לך תאוות נשים בשעה הזאת, אין לך תאוות ממון, אין לך תאוות אכילה, אין לך דברים שעכשיו אתה בלחץ לסדר, אין לך שום דבר כרגע, אתה והשם. הספר פתוח, אתה מרוכז, מאסת בעולם החומר, אתה מגיע לראות את העולם בעיניים בהירות, פתאום הכל מתברר לך. אני אתן לכם דוגמה מה זה לראות את העולם בעיניים בהירות. בן אדם עכשיו מסתכל על רבי עקיבא ו-24 אלף תלמידיו. עכשיו אנחנו תקופת העומר, זקנים, שיער, מטריד, מגרד, לא נוח, לא רגילים. יש עוד איסורים, מוסיקה, להתחתן וכו'. עכשיו, שבן אדם עכשיו הוא מקיים את מנהגי האבלות של העומר, הוא עושה את זה כרובוט. לא באמת יושב בבית ובוכה על רבי עקיבא ותלמידיו, שרבי עקיבא שקל 24 אלף תנאים קדושים, קטן שבהם מחיי מתים. מה הוא אומר? היה פעם אסון גדול, 24 אלף איש מתו, בסדר. אז חז"ל אמרו לצום, אני שומע בכל חז"ל, יפה מאוד מצדך. אבל אם אדם היה מתבונן בעיניים רוחניות, הוא היה מבין שזה האסון הכי גדול בתולדות עם ישראל. לא היה אסון יותר גדול מזה בהיסטוריה. אז הוא היה מסתכל לגמרי אחרת על העומר. לגמרי, לא היה מטריד הרב עם שאלות טיפשיות. אפשר לשמוע מוזיקה בכל זאת, אני, אין לי מצב רוח. המוזיקה עוזרת לי, משמחת אותי. תגידו לי, אני אשאל אתכם. רוב החילונים עכשיו יגידו להם, שמע, עכשיו זה הזכרה של אבא שלך או לוויה שלו, לא עלינו. אז הוא יגיד, אני עכשיו אין לי מצב רוח, אפשר לשמוע קצת איזה, אולי קצת איזה גיטרה חשמלית, אולי איזה דיסקו קצת. אולי איזה טרנס מיוזיק, לקפוץ קצת, שיוציא אותי מהדיכאון, מה יגידו על אחד כזה? אפילו לא יגידו עליו רשע, יגידו זה שוטה זה, זה לא נורמלי, מה? בלוויה של אבא שלו, מה שמעניין אותו עכשיו, לשמוע מוזיקה, לשמח אותו? עכשיו זה זמן לעצבות, כן? למה האסון של רבי עקיבא ותלמידיו, שמתו לו 24 אלף, למה זה האסון הכי גדול? כי מי שרואה את העולם בעיניים, עיניים תאורות, בהירות, עיניים תורניות, בהשקפה אמיתית לפי התורה, מבין שאסון לא נקבע לפי גופות, לפי נשמות, וכל נשמה יש לה ערך אחר. יש נשמה, נגיד, ניתן משל, יש לה ערך 20, יש נשמה, יש לה ערך 100, יש נשמה, יש לה ערך 100,000. דוגמה, חילוני מצוי, לא שומר אף מצווה, בקושי, מזוזה יש לו.
רמה 20, דתילוני, חצי דתי חצי חילוני, רמה 100, חרדי אדוק, יכול להיות רמה 500, אברך כולל, רמה 50,000, גדול הדור, רמה 1,000,000. עכשיו, אם ימותו 10,000 וגדול הדור על המשקל, הוא מעל כולם ביחד בשמיים. זאת אומרת, אם 10,000 ימותו, כל מיני רשעים ברחובות, אם יהיה איזה אסון ו10,000 מהם ייפלו, או חלילה הגדול הדור הזה ייפגע וימות, בשמיים בוכים יותר על אותו אחד מאשר על 10,000. אנחנו האנשים הרגילים שלא מסתכלים על העולם בעיניים הנכונות, על מי נבכה יותר? על גדול הדור או על 10,000 אנשים, 10,000 לוויות? נשתגע, וואו, 10,000 לוויות ביומיים, איך אפשר לעמוד בזה? אבל מי שמסתכל על העולם בעיניים, במשקפת של הקדוש ברוך הוא, האחד גדול הדור שנפטר, כואב לו יותר מכל 10,000. למה? הוא לא מסתכל על העולם ברגש, הוא מסתכל על העולם בהיגיון תורני, שהקדוש ברוך הוא אמר, יש אנשים צדיקים, יש אנשים רשעים, יש אנשים חסידים, מידת חסידות, זאת אומרת אפילו יותר מצדיקים. צדיק זה פה, הוא רוצה להיות עוד מדרגה מעל הצדיק. ויש על זה פסוק מפורש. דודי ירד לגנו ללקוט שושנים. בשיר השירים אומרים את זה. מי זה דודי? כל פעם שכתוב דודי זה הקדוש ברוך הוא. אני לדודי ודודי לי. אני לדוד, אני להשם והשם אליי, כן? ככה זה עובד. אז מה זה דודי ירד לגנו ללקוט שושנים? שהעולם הוא כמו שדה קוצים, מלא מלא רשעים, מלא מחללי שבת, מלא אנשי תועבה שצועדים בכל מיני מצעדים של סוטים, מלא אנשים שמתנהגים כמו בהמות בתאוות שלהם, לא יכולים לשלוט בעצמם לשעה אפילו, מלא שקרנים, מלא גנבים, מלא כופרים, מלא כפויי טובה, מלא אנשים עצלנים, מלא מסוממים, כל כך הרבה רעש בעולם, פתאום מוצאים איזה איש קדוש, החזון איש, כמו 1,000,000 הוא שקול. איש כזה ענק, ברמה הכי גבוהה שאפשר למצוא. אין גאווה, אין כעס, אין עצלות, אין כבוד, אין תאוות, אין רדיפת ממון, אין חוסר יושר, אין חוסר צניעות, מילה לשון הרע ב-60 שנה לא תשמע, עמל התורה, תחלות הנשימה, דבקות בקדוש ברוך הוא, התבטלות טוטלית לעולם החומר, תשים 60,000 דתיים רגילים על המשקל, והוא לבד מכריע את כולם. וזה כתוב כמה פעמים בגמרא. שים רב אחד, שים את כולם בצד השני, הוא מכריע את כולם, הגמרא אומרת. זה מבחינה רוחנית, מבחינה גשמית, כולם אותו דבר. הגוף של חכם עובדיה והגוף של חילוני מהקיבוץ, שניהם שווה $3. חמצן, מימן, מינרלים, ברזל, במעבדה, גוף של בן אדם, $3. אם אתה מסתכל על אנשים כגופות, אז אתה צודק, אין הבדל אם ראש ישיבה מת או רוצח ממעשיהו. אין הבדל. זה שווה $3 וזה שווה $3. אבל אם אתה מסתכל על העולם מבחינה רוחנית, כל אדם יש לו ערך. לפי מה נקבע הערך שלו? לפי כמות התורה שיש בו? לפי המידות שבו, לפי הקדושה שבו, לפי זה הקדוש ברוך הוא מעריך את האדם. ועובדה שכל אדם שנפטר יש לו עולם הבא משל עצמו. אין שני אנשים שיש להם עולם הבא זהה. ולכן בלוחות מודעות מה כתוב? הלך לעולמו. כל אדם יצר לעצמו את עולמו שלו. אין כזה דבר שני חרדים יהיה להם אותו עולם הבא. לא. אין להם את אותה רמה, זה יכול להיות פה, זה פה. אז זה כבר עולם הבא אחר לגמרי. מצווה אחת יותר עשית מחברך בכל החיים, כבר העולם הבא שלך במדרגה אחרת משלו. קל וחומר אם אתה 50-60% מעליו, אז זה כבר בכלל אין מה להשוות, כן? מה רואים מכאן? אומרים לך חז"ל, מה זה דודי ירד לגנו ללקוט שושנים? העולם הזה הוא כשדה קוצים. לקוצים יש ערך? לא שווים גרוש, כלום.
דודי ירד לגנו, מסתכל בכל השדה, פתאום מצא שושנה אחת בין החוכים. מלא קוצים, שושנה אחת יפה, אדומה או ורודה. אדם הוציא את זה משדה עם מיליוני קוצים, פתאום שושנה אחת גדלה שם. שלף אותה. זה, אומרים חז"ל, מה שהקדוש ברוך הוא עושה. במקום לקחת 10,000 רשעים במכה, כי השטן מקטרג, כל כך הרבה מחללי שבת, כל אלה שצועדים במצעדי תועבה, שברוך הוא רוצה להם אורחה שיחזרו בתשובה, לפני שישלח אותם לדיראון עולם בגיהנום. אז הוא מעדיף להאריך להם עוד כמה שנים, לא למהר לקחת אותם. אז מה לפעמים השם עושה? אבל השטן לא מניח, השטן זה קטגור, הוא התובע. הוא אומר, אני לא מבין, האנשים האלה לא מגיע להם לחיות, הם עברו את כל האיסורים שבתורה שיש עליהם עונש מוות וקרת. או שהתורה אמת או שלא. אנחנו חייב לעשות משהו. מה עושה? לוקח קורבן מי או ילד קטן שלא חטא, שהוא גם כן שקול כמו הרבה חוטאים, או איזה צדיק יסוד עולם. הצדיק הלך ואנחנו עבדנו. הוא לא חסר לו כלום, הוא הולך למקום נפלא. מי משלם את המחיר? אנחנו. יש פסוק, צדיק עבד ואין בוכה או אין מבין. זאת אומרת, הכוונה, הצדיק עבד ואנשים כל כך טיפשים שהם לא מבינים שהוא עבד אך ורק בשביל להציל אותנו. זה הסיבה. כי אם לא, אז כולנו היינו צריכים ללכת. אז הוא הלך במקומנו. זה הכוונה ללקוט שושנים. השם לוקח אחד ששקול כמו 10,000, ול10,000 שהיו צריכים ללכת נותן עוד כמה שנים. בסופו של דבר, יכול להיות מאוד שהם יצטערו על זה. אם הם לא יחזרו בתשובה, שהם יגיעו לשמיים, היו צריכים ללכת גיל 60, השם העריך להם עד גיל 70, בזכות הצדיק שהלך מוקדם, הם יגידו לקדוש ברוך הוא, למה הרחת לי? היית לוקח אותי גיל 60, למה נתת לי עוד 10 שנים? עכשיו יש לי עוד 10 שנים של חילולי שבת, עוד 10 שנים של לשון הרע, עוד 10 שנים של אכילת טרפות, עוד 10 שנים של מידות רעות. מה הרווחתי בזה? הגיהנום שלי עכשיו קשה 7 שנים. למה לא לקחת אותי גיל 20? זה עולם האמת, זה נקרא לראות את העולם בעיניים בהירות. אדם שלא שומר תורה ומצוות צריך כל יום להתפלל להשם, אפילו דקה ביום. יש הרבה חילונים מניחים תפילין. כשאתה מניח תפילין, ככה תגיד להשם, ריבונו של עולם, עוד לא חזרתי בתשובה. אם אני אזכה לחזור בתשובה בחיי, תשאיר אותי בחיים. ואם לא, קח אותי היום. אל תשאיר אותי עוד רגע פה. כי כל רגע שעובר, החוב שלי הולך וגדל. אני לא רוצה לסבול. עדיף ללכת צעיר עם פחות עבירות. יתנו לך עונש מסוים על כך וכך, מהבר מצווה עד גיל 20, ונגמר. למה שתחיה עד 80, יהיה לך עוד 60 שנה של מיליארדים של עבירות, וצריכים לשלם על כל עבירה ועבירה. אז הפתרון האולטימטיבי של לחזור בתשובה, ואז העבירות נמחקים. תשובה אמיתית. אז זה העדיפות ראשונה, אף אחד לא רוצה למות. אז ריבונו של עולם, אם אתה יודע שאני אזכה לחזור בתשובה, תשאיר אותי. ואם לא, קח אותי היום, לא מחר. מעכשיו עד מחר זה עוד 1,000,000 עבירות. מהיום עד מחר זה יכול להיות 1,000,000 עבירות. כל 4 צעדים שאתה עושה ברחוב בלי כיפה זה עבירה. אסור ללכת 4 אמות ללא כיסוי ראש. ההלכה בשולחן ערוך. כל הסתכלות אסורה על הבחורות ברחוב, עבירות חמורות. כל אכילה בכל מיני מסעדות מפוקפקות, עבירות בלי סוף. אתה אוכל פטרוזיליה, אתה אוכל חסה, אתה אוכל ברוקולי, ים של תולעים וברחשים יש בפנים, ים. אם תראו רק בטוט אחד כמה תולעים וכנימות יש, תתעלפו. טוט אחד אתה יכול לעשות 50 איסורים מהתורה, כמו 50 סטייקים של חזיר. שים טוט במים חמים עם מלח, תראה מה קורה. כמה תולעים וחרקים יוצאים מתוכו מאחורים האלה. תשתגע. אני לא נגעתי בטוטים 15 שנה. לא נוגע בזה. בשום פנים ואופן, לא לוקח סיכון. תולעת אחת, 4 לאווים מהתורה. ואם זה אחד שאף עוד לאו תוסיף. מה זה צחוק? לאו מהתורה, בורא עולם אמר לא לעבור עבירות. עכשיו אכלת תולעת, נכשלת ב5 עבירות.
חמש פסוקים שונים, על הזרה, על השרצים ועל השורצים על הארץ, והזוחלים ואלה שעפים, שרץ העוף. יש על זה הזרות בתורה. מה זה? זה מטמא את הנשמה. איי, בן אדם אין לו יראת שמיים, אז הוא אוכל. אבל האמת, בן אדם היה צריך לא לאכול את זה כי זה מגעיל. מי רוצה לאכול תולעים? אתם מכירים חילוני אחד שמתראה לו בזכוכית מגדלת איך התולעים זוחלים לו שם על התות? בזכוכית או על החסר, ירוקים כאלה קטנים עם תולע. רואה עכשיו בזכוכית מגדלת גדולה, עשרות מהם ככה זוחלים. או שהוא פתח תמר, יש תולעת חיה. ככה. How are you, sir? פתח את התולעת, עשה לו ככה. אם עכשיו הוא אומרים לו, הנה, תראה מה עמדת לאכול. אני לא אשכח פעם, היה ליד הישיבה איפה שלמדנו, היה עץ דובדבנים. עץ כזה, כתבתי איזה דובדבן. עכשיו אני יושב בשיעור, הייתי בשיעור, והרב נותן את הפלפולים בגמרא, אז אני הייתי שקוע בגמרא, ואני אומר, אני חכה להזדמנות לאכול את הדובדבן הזה. אז תוך כדי, מרוב שימום, הייתי ככה משחק בו עם הידיים, פתאום הוא נפקע לי לשניים. דובדובן. פתחתי אותו, אני רואה תולעת חיה בפנים. מי יודע כמה תולעים אכלנו בחיינו, מי יודע. זה אחד הסיבות למה אנשים נהיו מטומטמים מבחינה רוחנית, כי התורה אומרת, ונתמתם בהם, חז"ל אומרים, מה זה נתמתם? תהיה מטומטם. מטומטם פירושו לא יודע להבדיל בין טוב לרע, בין קדוש לתמה. לא יודע. השבת בפרשה ראינו שיש ציווי לכל יהודי להיות קדוש. קדושים תהיו כי קדוש אני. הציווי להיות קדוש זה לא רק לבבא סאלי, זה לא רק לרב עובדיה או לרב בן ציון אבא שאול או לרב אלישיב או לרב שח או לרב מלובביץ', לא. הציווי להיות קדוש הוא לכל יהודי, מהחכם ביותר עד הטיפש ביותר, מהעשיר ביותר עד העני, מהמבוגר ביותר עד הצעיר ביותר, זכרים, נקבות. אין יהודי בעולם שאין לו חיוב מדאורייתא להיות קדוש. תסבירו לי בבקשה איך זה יכול להיות. יש מציאות שכולם יהיו קדושים? תאר לך עכשיו 15 מיליון יהודים, כולם במדרגת החזון איש או הבבא סאלי. יש מציאות כזאת? על מי אתה בא לעבוד? כמו שאין מציאות שכולם יהיו רוצחים, אנסים, פדופילים, רשעים, כופרים, אין מציאות כזאת שכולם יהיו ככה. גם אין מציאות שכולם יהיו קדושים וטהורים כמו הבבא סאלי. אין מציאות כזאת. תמיד היה צדיקים, תמיד היה רשעים. אבל הקדוש ברוך הוא מחייב כל יהודי להיות צדיק, להיות קדוש. מה פירוש המילה קדושים תהיו? מי מבין? קודם כל בוא נגדיר מה זה קדוש. מה זה קדוש? אחד שגידל זקן עד הבטן? יש לו תרבוש? עושה פרצופים? בתפילה? ככה? לפעמים אתה בא למקומות, יש אנשים מחפשים תשומת לב. הם אפילו לא יודעים שמהתת מודע שלהם הם כל כך צמאים לתשומת לב, אז הם עושים את כל הפרצופים האלה. נו, מה נעשה? אבל השאלה היא, מה פירוש ההגדרה קדושים תהיו? מה זה קדוש? נבדל. קדושים תהיו כי קדוש אני. הקדוש ברוך הוא נבדל? נבדל ממי? בואו נתחיל ככה, בואו נבין, נחקור חקירה. נבדל ממי? השם רוצה שניבדל ממי? מהגויים. אבל הוא בעצמו לא מובדל מהגויים. הוא מטפל בגויים, הוא נותן להם חיים, הוא עוזר להם. כל מה שקורה לגויים זה השם מחליט, לטוב ולרע. אז השם בעצמו לא מובדל מהגויים, אז למה שאנחנו נהיה מובדלים מן הגויים? מה אתם אומרים? השם הוא לא בניסיון, להשם אין יצר הרע. אני השם לא שניתי ואתם בני ישראל לא חיליתם. אני אף פעם לא אשתנה. כמו שאני אף פעם לא אשתנה, ככה אתם אף פעם לא תיגמרו מן העולם. כי ביום שהעולם ייגמר מיהודים, אין לעולם קיום. לכן אני כבר אומר לכם דבר אחד, תדעו, תמיד יישארו יהודים בעולם. היה מציאות שירדנו למספר 500,000 בכל העולם. אחר כך עלינו ל-18 מיליון,
אחר כך באה השואה, לפי המספרים של הסוכנות היהודית והציונים, ירדנו ל-12 מיליון. והיום אנחנו 15 מיליון. המספרים האלה הם לא מדויקים. זה מספרים שמישהו שמסתכל על העולם בעיניים אנושיות, לא בעיניים אלוקיות. מי שמסתכל על העולם בעיניים אלוקיות יודע שהשישה מיליון קורבנות שמייחסים להם להיות יהודים, הרבה מהם לא היו יהודים. הם נולדו מאמא גויה בגרמניה, בפולין, היה נישואי תערובת בכמויות אדירות, והרבה מהבעלים שהתחתנו עם בחורות, הם היו גויות, גרמניות, מאוקראינה, מפולין, מצ'כוסלובקיה, מכל מיני מקומות, אוסטריה. לצערנו, הנישואי התערובת, לפי כמה מהגרסאות, כבר הגיעו במקומות מסוימים ל-80%. גם היום באמריקה זה בערך הסטטיסטיקה. אז ממילא, כשבאו להרוג 6 מיליון, לא כל ה-6 מיליון היה להם נשמה יהודית. רק השם יודע את המספר המדויק, אבל אם יגידו לך בעולם הבא שהיו רק 3 מיליון, אני למשל לא הייתי מתפלא. בכלל. ואם גם היו אומרים לי מיליון, גם לא הייתי מתפלא. כי אני יודע היום באמריקה מה הולך. אחד שמבין אמר לי, על כל 100 אנשים באמריקה שהשם משפחה שלהם כהן, רק 15% מהם יהודים לפי ההלכה. תחשוב, אתה בא לבית כנסת עם 1,000 איש, יש שם 100 כהנים מתוך 1,000. משפחות. כמה אחים פה, כמה אחים, בני דודים. עולים לברכת כהנים, נגיד שיש לך עכשיו 100 איש על הבמה. רק 15% מהם יהודים. 85% מהם גויים. אבא כהן ואמא גויה. אבא כהן פרסי, אמא גויה. אבא כהן בוכרי, אמא גויה. אבא כהן אשכנזי רוסי, אמא גויה. יש עמים ששם לא היה התבוללות, כגון תימנים. אצל התימנים, ברוך השם, אף אחד לא חשוד להיות גוי. כל התימנים שבאו מתימן לפה, כולם בחזקת יהודים ודאי. אבל מחבר העמים, כולם בחזקת גויים. כולם, גם מי שיהודי, כיוון שקשה להוכיח, אי אפשר לדעת, צריכים לחשוש שמה הוא גוי. עושים להם גיור מספק. שבאו האתיופים, הרבה מהם היו יהודים, אבל השתרבבו בתוכם גם גויים. לך עכשיו תדע, אין לך מסורת, אין לך רשימות, אתה לא יכול לבדוק בממשלת אתיופיה מי אמא שלו יהודיה, מי סבתא שלו יהודיה, אז לחלק מהם הבנתי שעשו גיור מספק, כיוון שלא ידעו. בהודו אותו סיפור, רובם יהודים, יש קהילות, אבל אתה לא יכול לדעת, כי היה נישואי תערובת. כמעט בכל המדינות היה נישואי תערובת. חוץ מתימן, סוריה, פרס גם כן לא ידוע על נישואי תערובת. אצל הבוכרים כמעט ולא היה, בודדים היה. אחרי שהם באו לניו יורק, אז לצערנו התחילו הצרות. גם התימנים, כל עוד הם היו בתימן הם היו 100%. לא היה שם חילוני אחד מעולם. רק הגיעו לארץ, העבירו אותם על דתם. ומה שמרגיז, אלה שהעבירו את התימנים על דתם וגזרו להם בכוח בכפיית הפאות והכריחו אותם לעבוד בשבת ושמו אותם במעברות ולא הסכימו לתת להם עבודה אלא אם כן יהיה להם כרטיס אדום של ההסתדרות של הקומוניסטים, הכריחו אותם לעבוד בקיבוצים ובמושבים בשבת כי לא היה מה לאכול, גרמו להם להפך כמעט כולם לחילונים, ואלה חוגגים חנוכה הפושעים האלה. למה הם חוגגים חנוכה? שהמכבים ניצחו את היוונים שרצו לעשות אותנו יוונים. ומה הם עשו? עשו את התימנים יוונים. אתם מבינים מה זה עולם של שקר? אלה שגרמו לתימנים, לפרסים, למרוקאים, לעיראקים, הלכו לעשות שם בתי ספר ציונים קומוניסטים, שונאי תורה בשם אליאנס, רשת בתי ספר של כופרים, פתחו אחד בפרס, פתחו אחד בעיראק, פתחו אחד במרוקו. איפה שפתחו אותו, שם חצי מהקהילה הידרדרה לחילוניות. איפה שלא פתחו, כולם נשארו חרדים. פלא פלאים. אני מדבר במזרח התיכון. תימן לא פתחו, כולם נשארו חרדים. עיראק פתחו, חצי מהעיראקים נהיו כופרים שונאי תורה. חצי השני, אוהבי תורה, תלמידי חכמים, רבנים. לפעמים אתה נתקל בעיראקי, הוא כבר 6-7 דורות חילונים. מ-100 שנה אחורה, מתקופה שהיה אליאנס בעיראק.
הוא אבא שלו, סבא שלו, אבא של הסבא, אבא של הסבא של הסבא, שבע דורות אחורה, עד תקופת הבן איש חי. זה הכל מתועד. הם פתחו בתי ספר והתחילו להוציא אנשים מישיבות והביאו אותם לבתי ספר, להכין אותם, להפוך אותם לחילונים, כדי כשיביאו אותם לארץ הם יהפכו לפעילים קומוניסטים ציונים. פעם אחת החזון איש קרא לרב יעקב גלינסקי, הצדיק, אחד מגדולי הדרשנים שהיו בדורנו, אמר לו, ינקלה, אתה מוכן למשימה רצינית? מה אמר? אמר לו, יש מלא מלא ילדים דתיים שהציונים תפסו אותם, שמו אותם במחנה ומעבירים אותם עכשיו על דתם, בנים ובנות ביחד, הם תמימים, הם לא יודעים, צריכים ללכת ולשחרר אותם משם, שומעים? אמר לו, בסדר, הלכו, עשו חור בגדר, נכנסו, תפסו אותו, הכניסו אותו לחדר, איך אומרים? לפוצץ אותו במכות. מסתבר שהיה שם איזה אחד שהיה איתו בשואה ביחד, וברגע הכי קשה של הבן אדם הזה, רב יעקב גלינסקי, את הפרוסת לחם שלו, נתן אותו לאותו אחד. תראו איך השם הקדים תרופה למכה. והאחד הזה קראו לו להיות מתורגמן, כי הוא מדבר יידיש. ורב יעקב גלינסקי דיבר איתם יידיש, והם לא מבינים, אלה הקיבוצניקים האלה. אז הלכו להביא אחד שבא מאירופה שיודע יידיש. מי זה? אחד שהיה איתו במחנה. אז הוא אמר לו ביידיש, אל תדאג, אני איתך, רק אני חייב להעמיד פנים, ביידיש, הם לא ידעו. וככה הוא עזר לו והצילו 60 נשמות משם. הבריחו אותם משם והצילו את נשמתם. שאני אומר לכם שהעומר, תקופת העומר, 24,000 מתו, אני לא מדבר על גופות. ברור שבשואה מתו יותר יהודים מ-24,000, זה אין ספק. אני מדבר מבחינה רוחנית. 24,000 קטן שבהם מחיי מתים. אתם יודעים מה זה להחיות מת? הנשמה יצאה מהגוף, הבן אדם שוכב מת כבר רבע שעה, חצי שעה. הוא יכול לעשות דברים מסוימים על פי קבלה מעשית ולגזור שהנשמה תחזור לתוך הגוף. זאת אומרת, הוא הגיע לכזו מדרגה שהוא כמעט כמו הקדוש ברוך הוא. אתם יודעים מה זה? כמו פנחס בן יאיר שפתח את האגם, את הנהר. יש מישהו בעולם שיודע לפתוח נהר היום? דברים שכתובים בגמרא על התנאים, איזה דברים הם היו עושים, לנו נראים כסיפורי מעשיות. אתה רואה שהצמיעו פירות על עץ, כל מיני דברים שאתה אומר, איך זה יכול להיות? הקיר נטע, המים הלכו נגד הגרביטציה, נגד כוח המשיכה, איך זה יכול להיות? אבל אני אגיד לכם, איך אנחנו יודעים שכל הסיפורים האלה, למרות שבדורנו אין סיכוי שיהיו אותם, איך אנחנו יודעים שהם כולם אמת? מי יגיד לי איך? אולי זה צ'יזבטים? מה אתם אומרים? איך יודעים שכל מה שכתוב בתלמוד, אף על פי שזה קשה מאוד להבין איך ייתכן כזה דבר, הכל קרה? מה אתם אומרים? התלמוד היה בעצם שולחן ארוך של עם ישראל עד שנכתב שולחן ארוך. למה נכתב שולחן ארוך לפני 500 שנה? כי הדורות ירדו כל כך הרבה, ירדו הדורות, שאנשים כבר לא יכלו להוציא הלכה מתוך התלמוד. סובך מדי. צריך להיות סופר תלמיד חכם. אנשים כבר לא תלמידי חכמים, כמו אז. לכן בא רבי יוסף קארו ועשה קיצור. כל הסוגיה, ככה ההלכה. כל הסוגיה, ככה ההלכה. חסך לך 90% מהזמן. היום בדור שלנו כל כך עלוב, שאפילו להבין שולחן ארוך, 99% מהעם לא מבינים. לכן מה צריכים? ילקוט יוסף, שנכתב לפני 30 שנה או 20 שנה, זה בתהליך, בשפה של רב בדורנו, הרב יצחק יוסף, בן של הרב עובדיה. והיום חצי מאלה שחוזרים בתשובה, גם ילקוט יוסף לא מבינים. שזה בעברית רגילה. למה? יש שם ביטויים תורניים. פסיק רשע, מלאכה שאין צריכה לגופה, הם לא יודעים מה זה. אז הם נתקלים. בקושיות, הם לא מבינים. לא מבינים. לפעמים אני אומר מושגים בדרשות, ואנשים שולחים לי אימייל, מה אמרת פה?
אני הורג את עצמי להבין. אתה לא יכול להבין. אתה בור ועם הארץ, בחיים שלך לא פתח את הגמרא, איך תבין? אז כן, ידעו אותו כמו גוי, מה יבין? תארו לכם כמה נפלנו. כמה נפלנו. מתקופת הנביאים נפילה אדירה לתקופת התנאים. מתקופת התנאים, 200 שנה אחרי, נפילה קשה לתקופת האמוראים. שהאמוראים העידו שהם לא יכולים לרדת לסוף דעתם של התנאים. בסך הכל כמה דורות אחרי זה היה. מתקופת האמוראים, נפילה דרסטית לתקופת הסבוראים. מתקופת הסבוראים, נפילה דרסטית לתקופת הגאונים. מתקופת הגאונים, נפילה דרסטית לתקופת הראשונים, שזה רש"י, רמב״ם, כל המפורסמים שאנחנו מכירים. מתקופת הראשונים, נפילה דרסטית לדור של שולחן ערוך, של לפני 500 שנה. ומשולחן ערוך, נפילה דרסטית לתקופת האחרונים, שזה לפני 100-200 שנה. ומתקופת האחרונים, נפילה דרסטית לתקופה של אחרוני אחרונים, שזה הדור שלנו. הרב עובדיה, הרב אלישיב, אלה נקראים אחרוני אחרונים, כף החיים, אור לציון, כל אלה, חזון איש. תראו כמה נפילות. והיום אנחנו בתקופת אחרוני אחרונים, וחצי מהעם גם לא מבין מילה מה שהם מדברים. אז תאר לך עכשיו להיות חילוני, שאתה בכלל לא מבין כלום, ונותן נאומים כל החיים שלך נגד התורה. יש ליצנות יותר גדולה מזאת. אדם שבחיים שלו לא החזיק יעלום ביד, לא מבין, לא יודע צבעים, יעלומים מתחיל, D, נכון? יש צבעים, E, F, G, H, I, כמה שאתה עולה יותר בצבע, יורד המחיר. אחר כך יש להם VS1, VS2, יש בזה נקודה, אין בזה נקודה, סימטרי, לא סימטרי, יש בזה כל כך הרבה מושגים. בצבעים, יש היום כבר יעלומים סינתטיים שמהונדסים במעבדה עם לייזר, שהערך שלהם 30% פחות, צריך להבין ביהלומים. זה לוקח כמה חודשים ללמוד. צריך ניסיון גם. עכשיו תאר לך אחד כמונו שלא מבין כלום ביהלומים. מחזיק יהלום של 10 מיליון דולר, מחזיק זכוכית של חצי שקל, קוביק זרקוניה, סתם זכוכית, מלוטשת, ואומרים לו, איזה אתה רוצה? מה שאתה רוצה, מה אכפת לי? מה אכפת לי? שוטה שכמוך. זה חיים ללא דאגות, עם בית ומכוניות וילדים סודרים, וזה חיים בתוך פח אשפה, מה זה לא אכפת לי? אלא מה? שוטה, הבור ועם הארץ, ביהלומים, הוא בור ועם הארץ. תאר לך שעכשיו הוא ייתן ליהלומן 7 שנים נאום נגד היהלום. יגידו לו, טיפש, אתה לא מבין על הבדיל בין יהלום אמיתי ליהלום מזויף, אתה נותן לנו נאומים על יהלומים? זה החילונים של היום. בחיים לא פתחו ספר ונותנים נאומים נגד השם והתורה. זה המציאות. גם בינות ובוויסקי יש מבינים. יש תואמי ינות. למשל, אם אנחנו נקנה יין כשר, כל הינות הכשרים הם מבושלים. מבשלים אותם לפחות ל-80 מעלות צלזיוס, זה נקרא פיסטור. למה? כיוון שאם זה יהיה יין לא מבושל ונגע בו חילוני ונענע אותו, חייבים לשפוך אותו לפח, כי הוא נהיה יין נסך, הרס לנו את היין, קל וחומר גוי. אז מבשלים אותו כדי שאם החילוני ייגע בו, אין לו ממש דין מושלם של יין. אפשר עוד לשתות אותו ולקדש עליו. לכן כל המסעדות הכשרות מביאים בקבוקים קטנים שכולם מבושלים. הבקבוקים השמנים, המשפחתיים, הם לא מבושלים. כי לא מגישים במסעדה. ובמסעדות עובדים גויים, מלצרים. באמריקה, באירופה, מי הם המלצרים? גויים. הם פותח לך את היין במסעדת יוקרה ומוזג לך בכוס. כיוון שהוא גוי, אז בכוונה מביאים מבושלים. עכשיו, יש ינות מבושלים יקרים וטעימים מאוד. שווים 100 דולר, 120, 150, 180 דולר בקבוק. לפעמים אנשים מביאים לי, באים אליי לשבת, מביאים לי ינות, אני בודק בגוגל. אני לא מבין בינות, אבל אני לפי הערך של המחיר מבין מה יין טוב, מה לא.
עכשיו, מה שאני חושב שזה יין טוב, תיתן לצרפתי לטעום, פו, יורק אותו, אויך, מגעיל. מיד הוא קולט שזה מבושל. אנחנו לא יכולים להבדיל, מבושל, לא מבושל. צרפתי שמבין ביינות, רק טעם, בוא, מה זה? יורק את זה מיד. תאר לך שעכשיו אנחנו ניתן לו שעה נאום. אתה מבין, טמבל, מה זה? אנשים לא ידעו אם לצחוק או לפקוט. דבר שאתה לא מבין בו, שב בשקט. סייג לחוכמה, שתיקה. דרך אגב, סייג לחוכמה, שתיקה, זה אפילו כשאתה כן מבין. אתם שומעים? אפילו כשאתה כן מבין, שתוק. למה? יש אחרים בחדר שמבינים קצת יותר. שתוק. במקום שאין רב, ישתדל להיות רב. אין עכשיו אף אחד פה, יש פה 30 חילונים. טוב, תן להם שיחת התעוררות. אבל יש כאן דרשן ידוע, מה אתה קם? לך תכין לו קפה שהוא ידבר. מובן? כמו בבית חולים. אם יש סתם איזה צלקת קטנה, מביאים רופא מתחיל 3 חודשים. אם יש משהו עם זיהום, סכנת חיים, קוראים לפרופסור של 30 שנה שם. ככה זה העולם. בכל דבר ודבר צריך את המומחה שלו. אבל בדור שלנו, הרשעים הכי גדולים, האפיקורסים, בורים והמאה הרצות, הם נהיו מומחים לתורה. כל היום מגדפים ומביישים את עצמם. לקראת סיום, התחלתי להסביר, מה זה קדושים תהיו כקדוש אני, תהיו מובדלים מן הגויים. אתם יודעים, כל פרשה שקוראים, קוראים אחריה את ההפטרה. שזה קטע שבא מהנח, או נביאים או מהכתובים. מה הסימבוליות של קריאת ההפטרה? למה צריכים? אנחנו קראנו עכשיו בתורה, בשביל מה צריכים לקרוא בנביא? תורה זה מדרגה הכי גבוהה. קראת כבר את כל הפרשה, מה עכשיו אני צריך לקרוא קטע מישעיהו, יחזקאל או לא יודע מה? בשביל מה? התשובה, היו דורות שלא נתנו לך הגויים לקרוא בתורה. אם היו רואים אותך מחזיק תורה או פותח תורה, היו שורפים אותך יחד עם התורה. אז מה אמרו להם היהודים? אמרו להם, תשמעו, אנחנו מכבדים את הגזרה, לא נפתח תורה, לא נקרא בתורה כלום, אבל אנחנו רוצים לקרוא מה שהרבנים שלנו כתבו. לא תורה. ישעיה, יחזקה, זה אנשים, זה לא השם. אוקיי, זה בסדר. בסדר. היו מבסוטים הגויים. הנה, קיבלו את הדין, לא ירימו עלינו, יתחבו במחתרת ויפתחו לנו תורה, תן להם שילמדו בנביא. מה עשו היהודים? הרימו עליהם. אמרו, עוד כמה שנים לא יזכרו כבר איזה פרשה קרו, כלום. כל שבוע נקרא קטע מהנביאים שמקושר לפרשת השבוע. למשל, אתה מדבר על פרה אדומה, מוכרים לך איזה קטע בתנך שמדבר הנביא על פרה אדומה. מדברים עכשיו על יציאת מצרים ועל אכילת מצה, מוכר לך איזה קטע שהנביא מדבר על זה. תמיד אתה רואה קטע או כמה קטעים שמקושרים לפרשה. השבת קראנו הפטרת פרשת קדושים, שזה מספר יחזקאל. מי שמכם זוכר את ההפטרה, תגידו לי בבקשה, איזה קטע מההפטרה מתקשר לפרשת קדושים? זה הפטרה של פרשת קדושים. תעברו על כל ההפטרה. מה שייך זה לפרשת קדושים? פרשת קדושים יש בה מעל 50 מצוות. הרבה מצוות, בעיקר בין אדם לחברו. גזל, גל, אותונות, הגרים, כל מיני דברים כאלה. מה זה עכשיו שייך להפטרה? התשובה, בהפטרה מדברים על שבת. לשמור שבת, לא, לחלל שבת. כמה פעמים מזכיר הנביא שמירת שבת בעמוד אחד? בספר יחזקאל, קטע של עמוד אחד. כמה פעמים הוא מזכיר את שבת? מי שם לב? 4 פעמים. בעמוד אחד. הנביא, 4 פעמים, תוך עמוד אחד הוא חוזר על השמירת שבת. וזה הקשר לפרשת קדושים. אם נתבונן בפרשת קדושים, נכון שכתוב פעם אחת גם לשמור שבת. זה כתוב פעם אחת, אבל יש מקומות בתורה ששם זה כתוב בפרוטרוט,
זאת אומרת, בפירוט רציני, ועם העונש, ומה לעשות, ושמרו בני ישראל את השבת, פה זה בקושי מוזכר בחצי משפט. למה דווקא בזה נטפלתם? למה לא על אלישע בנידת ומתה לא תקרב, או כל מיני דברים אחרים שכתובים? למה דווקא, זה בעצם כתוב בפרשת אחרי מות, אבל לא תונו את הגר, יש הרבה דברים חשובים בפרשה. לא לקלל את ההורים, כל מיני דברים שראינו בפרשה, שנת שמיטה, למה דווקא נתפלו לקטע הקטן הזה שמדבר על שבת? התשובה היא, רבותיי, אני אגיד לכם עכשיו דבר מאוד מעניין. אם בן אדם חילוני מתחיל לחזור בתשובה, הוא רק מתחיל עכשיו להניח תפילין. זהו, התחיל במצוות תפילין. אומרים לו, תניח תפילין? אוקיי, בסדר, כבוד הרב, יתחיל להניח תפילין. חבר שלו בחדר ראה שהוא מניח תפילין, איציק, מה, אתה חוזר בתשובה? מה הוא אומר? לא, מה פתאום? סך הכל מניח תפילין דקה ביום, מה הביג דיל? מה אתה עכשיו עם העיניים הגדולות שלך באת לנו? טוב, עוברים כמה ימים, מה הוא רואה? איציק הזה כבר לא מביא טרף. הולך למסעדה הכשרה, מביא פיתה מגלת כשר. אומר לו, מה איציק, התחלת לאכול כשר? מה, נהיית דתי? מה פתאום? סך הכל אוכל כשר, מה, צריכים להיות דתי בשביל לאכול כשר? לא היה לו מזוזות בבית או בחדר, נגיד שהוא באיזה פנימיה או באוניברסיטה, החליט לשים שתי מזוזות. בא, בום, תוקע מזוזות. מה, נהיית דתי? אתה שם מזוזה? תגיד, מה, אתה נורמלי? כל העם יש להם מזוזות והם כולם חילונים. מה, צריכים להיות דתיים בשביל לשים מזוזה? מגיע פסח, השנה הוא לא אוכל חמץ. אומר, איציק, מה עם הבירות שהיינו הולכים להרביץ באלת שם? אתה לא בא איתנו? לא, לא, אני אוכל מצה השנה. מה, נהיית דתי? לא, מה פתאום? מה, מי שאוכל מצה הוא דתי? כל מצווה שתגיד לו, הוא אומר לך, מה פתאום? חוץ ממצווה אחת, שבת. אם הוא נהיה שומר שבת, ואומרים לו, תגיד, מה, נהיית דתי? אתה נהיה דתי, אתה חוזר בתשובה, הוא לא יכול להגיד לא. גם אם יגיד לו, לא יעזור לו. כל שאר הדברים, החבר שלו מאמין. זה רק אתה מניח תפילין, אוקיי, נרגעתי. כבר דאגתי, כן? זה רק מזוזה, אוקיי, נרגעתי. זה רק מצה, נו, בסדר. אבל שהוא התחיל לשמור שבת, והוא אומר לו, לא, לא, אני עדיין חילוני, אומר, סיפורים כאלה, ספר לסבתא שלך, עזוב אותנו. אתה כבר דתי הדוק. מה רואים מכאן? מה החותמת של יהודי? שמירת שבת. וזה מה שמבדיל אותו מן העמים. וזה אסור לגויים. גוי שמניח תפילין יכול, גוי יכול לקנות מזוזה בחנות, לשים בזה, יכול. גוי יכול לשים ציצית, גוי יכול לאכול כשר, גוי יכול לאכול מצה, גוי יכול להימנע מחמץ. כמעט אין דבר שגויים לא יכולים לעשות. אבל גוי ששומר שבת חייב מיטה. זה ההבדלה של עם ישראל מן העמים. ולכן כתוב 7 פעמים בשולחן ערוך, מחלל שבת הרי הוא כגוי לכל דבר. אין שום הבדל בינו לבין הגויים. עד כדי כך שביום שימות, אסור לקבור אותו בבית קברות יהודי. צריכים לעשות גדר בינו לבין שאר הנפטרים. שנאמר, אין קוברים רשע עם צדיק. בשום פנים ואופן לא קוברים אותו. אבל אם היה שומר שבת ולא אוכל כשר, קוברים אותו כן עם השומרי שבת. אם היה שומר שבת ולא כל יום מניח תפילין, כן יקברו אותו בחלקת שומרי שבת. אם היה גנב גדול, קוברים אותו עם היהודים. אם היה נואף, קוברים אותו עם היהודים. אם היה מחלל שבת, לך, אתה גוי. עושים מחיצה. ונכרתה הנפש ההיא מהמאה. לכן בהפטרה 4 פעמים מדובר על שבת, בכוונה בחרו קטע בתנ"ך שמדגיש מאוד על השבת, שזה הכוונה, קדושים תהיו, כי קדוש אני, תהיו מובדלים מן העמים, שלא תהיו דומים להם בכלום. ולא רק זה גם, תדעו לכם, שמי שמתחיל לשמור שבת, הכל כבר אצלו משתנה. כל שאר המצוות לא בטוח שיוליכו לשמירת שבת.
אבל מי שהתחיל בשמירת שבת, מובטח שגם יגיע לתפילין ולאוכל כשר ולחגים ולמצה ולהכל. זה מדהים. ולא סתם השבת ניתנה לעם ישראל לפני מתן תורה. ולא סתם הקדוש ברוך הוא אמר למשה, מתנה גנוזה יש לי בבית גנזי, ברצוני לתנם לישראל, לך ועודים. אני רוצה לתת את המתנה שלי, היא מוכבד בכספת שלי, היא מאוד יקרה לי, אני רוצה לתת אותה לעם ישראל, לך להודיע להם. למה צריך להודיע להם? לפני שנותנים למישהו מתנה גדולה, צריכים להכין אותו כדי שיבין את גודל המעמד. לא על הדרך אומרים לו, אלא מכינים אותו, אדוני הולך להיות אירוע גדול מאוד, תתכונן. זה העניין רבותיי. ולכן לצערנו הרב המצב האנוש בדור היום, שקרוב ל-80% לא שומרים שבת, וכתוב בנביא ובא לציון גואל לשווה פשע ביעקב, למי המשיח יבוא? רק לאלה שחזרו מפשעם נגד השם, עשו תשובה. ולא רק זה, כתוב שם על הגאולה, אין גאלתי אתכם, הכוונה בלשון עתיד, אחרית כראשית. אני, כשאני אגאל אתכם בסוף, שיבוא משיח, בגאולה הסופית, היא תהיה כמו בגאולה הראשונה של מצרים. כמה ניצלו ביציאת מצרים? 20%. כמה מתו? 80%. כמה יצאו ממצרים? 3 מיליון. כמה מתו? 12 מיליון, ודאי יהודים. צאצאי אברהם, יצחק ויעקב. אין עליהם ספק. לא היה נשאו את הערובת. לא שינו את לשונם, לא שינו את בגדיהם, נשארו בגטו שלהם. אבל כל הטרגדיות האחרות שהיו בעם ישראל, הרבה מאלה שהרגו לא היו יהודים. הרגו אותם כי אבא היה יהודי, כי היה לו שם משפחה יהודי. מספיק שהיית רבע יהודי מבחינת הנאצים, הרגו אותך. זאת אומרת, אמא שלך גויה, ואבא שלך גם חצי גוי. שימו לב, אבא שלך יכול להיות גם היה גוי, רק אבא של אבא שלך היה יהודי, אבל אמא של אבא שלך הייתה גויה גם כן. זאת אומרת, אתה גוי משני הצדדים. גם אבא שלך גוי, גם אמא שלך גויה, אבל אבא שלך, הסבא שלך, הוא היה יהודי ואשתו הייתה גויה. זאת אומרת, אבא שלך כבר גוי ואתה בן של גוי משני הצדדים, הרגו אותך, כי השם שלך היה לוי או כהן או רוזנברג. אתם מבינים כמה אנשים גויים הרגו בחושבים שהם יהודים? כי הם הסתכלו על טהרת הגזע, יש בך דם יהודי, הורגים אותך. הם לא מבינים שהאדם הוא נשמה, לא דם. מה זה דם? הנשמה קובעת. אם אמא שלך יהודיה, יורדת לך נשמה יהודיה, ואם לא, יורדת לך נשמה של גוי. זהו זה, רבותיי. זאת המציאות, רבותיי. אני מסיים בפסוק אחרון להיום, מדבריו של הנביא ירמיה. אומר הנביא, צדיק אתה השם, כי אריב אליך אך משפטים אדבר אותך. מדוע דרך רשעים צלחה? זה מה שאני רוצה לשאול. תסביר לי בבקשה למה יש רשעים בעולם הזה שהולך להם. הולך להם. לא חלילה שאני מערער על הצדק שלך, אלא רק מנסה להבין אותו. כל דבר צריכים להבין. אני רק פלא פלאים יש לי על הפסוק הזה. מאוד מאוד מופתע שבכלל הוא שאל כזו שאלה. ואני עוד יותר מופתע שגם משה רבנו שאל כזו שאלה. מה אתה שואל? מה אתם שואלים? אני לא מבין. הרי התורה אמרה במפורש בסוף פרשת ואתחנן, למה יש רשעים שטוב להם בעולם הזה? התורה הסבירה, אז מה אתה שואל? מה כתוב שם? אני אל קנה, מלשון קנה אל המילה שלו, משלם לאוהביי, לשומרי מצוותיי לאלף דור.
ומשלם לסוני אל פניו לעבידו. לא האחר לשלם לו, אל פניו אשלם לו לעבידו. מי שלא שומר מצוות, הוא מוגדר בעיניי כשונא שלי. כפוי טובה, שונא. אז כמה מצוות הוא עושה בחיים? יש לו מזוזה, עשו לו ברית מילה, הניח תפילין בבר מצווה בשביל התמונות. אמר איזה אמן פעם פעמיים בחיים שלו על איזה ברכה. אם תחבר את כל המצוות שיש לו, לפחות תרי"ג יש לו. רשעים שבישראל מלאים מצוות כרימון. זאת אומרת, בתקופה של 80 שנה הצליחו לעבור את ה-613 מצוות. הכל ביחד, כל החיים. מה שתלמיד ישיבה עושה ב-10 שניות, הם עשו ב-70 שנה. מצווה פה, עוד שנה עוד מצווה, עוד חצי שנה עוד מצווה, זה הצטבר. מתי השם ישלם להם על כמה מאות מצוות שהם שמרו בחיים? בעולם הזה, כי הרי אין להם עולם הבא. איך ישלם להם? במטבע שהם מכירים. במטבע שהם מעריכים. מה הם מעריכים? כסף, כוח וכבוד. זה החלום של כל חילוני. הרבה כסף, למה? כי כסף נותן כוח. וכסף מביא כבוד. ושוב פעם כסף. וגם יש לו מיליארד דולר ורוצה עוד כסף. והוא בן 80, הוא אומר לבן שלו, בוא נקנה את הבניינים האלה, נוריד אותם, נעשה כאן שתי מלונות, 40 קומות, נקשר אותם עם גשר. אבא, אתה בן 80, עד שנגמור את הפרויקט תהיה בן 100. זה פרויקט רציני. ויש לך מיליארד דולר מזומן בבנק, מה עכשיו אתה צריך את המלונות האלה בגיל 80? אומרת הגמרא, יש לו מנה, רוצה 200, יש לו 200, רוצה 400. אף פעם התאוות ממון לא תפסיק אפילו דקה לפני המוות. הרבה מהרשעים לפני שהם מתים הם בוכים. על מה? לא על זה שהם היו רשעים ומחללי שבת ואוכלי טרפות ובועלי נידות, לא. על מה הם בוכים? על כל הכסף שנשאר עכשיו בבנק והרכוש, והם לא יוכלו ליהנות ממנו יותר. עד שהגעתי לכזאת אימפריה, אני עכשיו עוזב את הכל, כואב לו הלב. זה מה שמפריע לו. זה מה שמפריע. ואם הוא באמצע איזה פרויקט שהוא עומד לסיים אותו, בנה איזה 100 דירות, עבד על זה 6 שנים, עומד כבר להוציא אותם לשוק, להרביץ איזה מכה של כמה מיליונים רווח, פאפ, התקף לב. הנשמה יוצאת מהגוף, הוא מסתכל ופתאום הוא קולט, רגע, אני בדרך לפגישה. אני עומד לחתים את הקבלן ואת הזה, אני עומד לקבל את המחר, מעבירים לי את הווייר, 90 מיליון שקל. עבדתי 6 שנים, הרגתי את עצמי. אדוני, הגיע שעת האפס. מתחיל המשפט שלך. איך יגידו לו בשמיים? The money is the least of your problem. הכסף זה הבעיה הכי פחות גדולה שלך כרגע. יש לך בעיות הרבה יותר גדולות. הולכים לחלע אותך, לפוצץ אותך, להעביר אותך במשרפות מאות שנים. רק על החילולי שבת לבד. מה אתה חושב, זה צחוק? תלמד קצת בתנך איזה עונשים אנשים קיבלו. תלמד מניסיונם של אחרים. אדם חכם לומד מניסיונם של אחרים. הייתה איזו אישה בהיריון רברבנית. אני לא רוצה חיסון, אני אנטי חיסונים, ביל גייטס רוצה להרוג את כולנו, אלומינטי שולטים בעולם. כל הבלבולי מוח של כל השוטים האלה מיוטיוב, עד שהיא ראתה את הבחורה הזאת מגבעת זאב, חודש 9, בת 35, נפטרה עם התינוק, התינוק הצליחו להוציא אותו והוא נפטר אחרי כמה דקות. ועמד שם גיסה של אותה מסכנה וצרח ובכה מול המצלמה, זה אשמתי, אני עשיתי קבוצה נגד חיסונים, אני שכנעתי אותה לא להתחסן, ואנשים אמרו לו מטומטם, אתה רצחת אותה, ממש לא נעים. אז הייתה איזו אישה בהיריון רברבנית, כבוד הרב, כמה שאתה צודק, אני רצה מיד להתחסן. כי היא ראתה מה קרה לאחרות שלא התחסנו, איפה הם היום? אבל מה נעשה? כל אחד והדעות שלו. כשם שפרצופיהם שונים, כך דעותיהם שונות. אין שני בני אדם עם אותם דעות. אבל מי שהוא בן תורה, מי שמשעבד את עצמו כל כולו לתורה ולחזל,
מי שלא זז מילימטר מההלכה והמוסר היהודי וספרי השקפה המפורסמים שהיה לנו בכל הדורות, כולם חושבים אותו דבר בכל הסוגיות. אני קראתי אלפי תשובות של הרב אביגדור מילר. שאלה, תשובה. גדול הדור, ענק שבענקים, ענק הרוח. אני אומר, אני מודה ומתוודה מול מצלמה. כל פעם שקראתי את השאלה, ידעתי בדיוק מה הוא יענה. ואף פעם לא טעיתי, אפילו לא פעם אחת. על יום הזיכרון, על יום השואה, על יום העצמאות, על חיילי צהל, על הקומוניסטים, על הציונים, על המצעדי תועבה, על ממשלת ארצות הברית, על הרפובליקנים, על הדמוקרטים. תמיד ידעתי מה הוא יענה. למה? כי אני כבר יודע מאיפה הוא מביא את התשובות. לא צריך להיות גאון גדול, לדעת את ההשקפה היהודית. תקרא 100-200 ספרים טובים במשך חייך, תתחיל, תראה שאתה חושב 100% כמו השם. מה שהשם אוהב אתה אוהב, מה שהוא שונא אתה שונא. לעולם לא תלמד זכות על רשעים כאלה מתואבים, לעולם לא תצטער עליהם שהשם מנקה אותם מן העולם, לעולם לא תבזה תלמיד חכם, לעולם לא תדבר לשון הרע על אנשים קדושים. יהיו לך קווים אדומים. תבין מה האמת, מה שקר. גם אם תיכשל, כי אנחנו הרי בני אדם, אנחנו לא מלאכים, ואנחנו, אין יום שאנחנו לא נכשלים בו, כן? שבע יפול צדיק וקם. אבל תמיד תדע כשנכשלת. מי שאין לו השקפה תורנית, 99% מהעבירות שלו אפילו לא מודע אליהם. לא מודע אליהם. אני אסיים בסיפור ותבינו מה פירוש השקפה לא נכונה. אני הזמינו אותי לפני כמה שנים, אולי 10 שנים, לדבר בבברלי הילס בבית כנסת של 3,000 מקומות. זה נקרא נצח. זה היה כנסייה ענקית בבברלי הילס. הפרסים קנו את זה מהכנסייה העלובה, לא היה להם עניין שם. מקום ענק כזה. הפרסים החיו את המקום, הביאו כיסאות מאיזה קיבוץ פה, יפות כאלה עם ריפוד, שיפצו, הפכו את המקום לארמון. מול המשטרה של בברלי הילס, רחוב מפורסם. שם הזמינו אותי לדבר שבתון. אז אני דיברתי אחרי התפילה של שבת בבוקר. אז מתוך 3,000 איש נשארו 600 איש, בעיקר הצעירים, כי הזקנים לא דוברי אנגלית, פרסים וזה, הם לא, במילה לא מבינים, אז הלכו הרבה הביתה. אבל 600 נשארו משם. בסוף הדרשה דיברתי בערך איזה שעה ורבע, שעה וחצי, כבר היה בערך 12 ומשהו בצהריים, יוצאים מהבית כנסת שלהם רחבה ענקית. מול הכניסה לבית כנסת, רחבה ענקית, כולם שם עומדים, מדברים, אתם יודעים. היה שם איזה אחד בערך בין, מתקרב ל-60, שזוף מאוד, קרח, פרסי מגונדר, חליפה מאוד יקרה, שעון יקר, רואים שהוא, איך אומרים, שוחה, שחיית בוקר בדולרים. בקיצור, אני לא מכיר אותו. הוא מכיר אותי, שמע עליי פה ושם, ואני לא מכיר אותו. אז אני עכשיו מדבר איתו בכלל על דבר שלא שייך בכלל לנושא. אנחנו יוצאים עכשיו מהבית כנסת, שבת שלום, אז הוא מתחיל לספר לי שהוא היה באיראן, ואבא שלו היה דתי צדיק, ובאיראן הם שמרו שבת, אחר כך הם באו לבברלי הילס, וכבר היה קשה, והוא נכנס לעסקים, וכבר היה קשה לו לשמור, ולפעמים הוא מתגעגע לימים שהוא היה ילד באיראן. ככה התחילה השיחה. עכשיו הוא מדבר איתי על שבת, ואני עונה לו על שבת, כמה זה חמור חלל שבת, ואסור לבוא לבית כנסת באוטו, ופתאום מה אני מתחיל לדבר איתו? אני אומר לו, גם שבן אדם נותן צדקה, הוא צריך לדעת איפה לתת. יש הרבה נדיבים שנותנים, שופכים. אבל את כל כספם שופכים על קרן הצבי. ולפעמים ממש עושים עבירות בכסף שלהם. מילא על קרן הצבי, אז הכסף יתבזבז. אבל לפעמים אתה תומך במשהו שמכעיס את השם. עוד יותר גרוע, זה גם לא רק שזה לא מצווה, זה נהיה עבירה או עבירות. אז הוא אומר לי, הוא אומר לי, מה אתה מתכוון? מה, אני חשבתי שנותנים צדקה, נותנים צדקה, מה זה משנה לאיפה? אמרתי לו, תגיד, שמשקיעים במניות, זה משנה איזה מניה או לא? זה משנה, נכון? יש מניה אחת, מביאה לך 1,000% רווח. יש מניה, מביאה 0.25%. אז מה אתה אומר? זה אותו דבר, להשקיע פה ופה? מה אתה? העיקר משקיעים.
איזה מין דבר אתה אומר? על אחת כמה וכמה, אם אתה רוצה להשקיע בישיבה, תשקיע בהכי טובה. אתה רוצה להחזיר באנשים בתשובה, תשקיע בדרשן הכי מצליח. לא אחד שמדבר 10 שנים והחזיר 2 זבובים בתשובה עד היום. מישהו שמצליח. מה אתה סתם משקיע כסף על אנשים שזה כוסות רוח למת? אז הוא מתחיל להבין. אני אומר לו, למשל, אם עכשיו יש אנשים באים אליהם מהצבא הישראלי, אומרים, אנחנו רוצים שתיתן לנו כסף לבנות קרוון לחיילים, מה שנקרא שקם, שקמית, או אני יודע מה, איזה מועדון. אתם מכירים את זה? לפעמים אתה רואה בצבא נדבת רוברט כהן פרום ניו יורק. בדרך כלל כל המיליונים הגדולים שנותנים כל מיני נדבנים הולכים לכיסים של כל מיני גנרלים למיניהם, כי אחר כך לא מסתבר שאנשים שהם חיילים עדיין, עוד בהיותם חיילים במשכורת של גנרל בקבע, יש להם וילות של 10 מיליון דולר. מאיפה זה בא? הרי הם כל חייהם היו חיילים, אז מאיפה הם הרוויחו? כגון אחד שרצו לעשות אותו רמטכ"ל ואז התברר איזה וילה יש לו וזה, זרקו אותו ושמו את גנץ במקומו, אם אתם זוכרים. ההוא דווקא היה יכול להיות אחלה גנרל, אבל פתאום חשדו בו כנראה, מה זה, מה אמר? מי יודע כמה כספים נתנו לך על עסקאות נשק, ככה חשדו בו. זרקו אותו, לא נתנו לו להיות רמטכ"ל, והוא היה ראוי. הוא היה לפחות בן אדם עם ראש על הכתפיים. הביאו את השני, נו. היום הוא שר החינוך. יש ממש חינוך במדינה היום. בקיצור, מה אני מספר לכם? אז רוב הכספים האלה, ביני לבינכם, אני הרי הייתי בצבא. מה, פעם מישהו בא ונתן לך כסף מאיזה דוד אמריקאי? דוד לייבוביץ' מאמריקה שלח לחיילים מתנות. זה לא קורה בדרך כלל. נו! אז אני אומר לו, תראה, עכשיו איזה אמריקאי מתלהב, נותן צ'ק 100,000 דולר. ב-100,000 דולר האלה הוא היה מחזיק כולל שנה שלמה בירושלים. 200 מיליארד מצוות ברמה הכי גבוהה נכנסים לו לחשבון. עכשיו, אם באמת הכסף הגיע לחיילים, אז יש לו 100-200 מצוות. זהו. חייל אחד בא למועדון, שיחק ביליארד. מה יצא מזה? אחד שיחק טניס שולחן. השני עשה לעצמו קפה במכונה. איזה מצוות יש פה? מה, יתנו לך על זה גן עדן? עם כל הכבוד, כלום לא יוצא. עכשיו המערח שלי התחיל להחליף צבעים. טוב, מושך לי את היד. בדרך כלל, בחור לא מושך לרב את היד, אתם יודעים. רבי, רבי, we have to go, people waiting for us. מושך לי את היד. שאני באמצע שיחה עם הפרסי, הגביר הזה. אומר לי, רבי, תופס ככה את ה... רבי, we really have to go, מחכים לנו כבר הרבה זמן. אמרתי, תכף, תכף, שנייה, עוד דקה. ואני רואה פתאום הפרסי הזה, למרות שהיה שזוף ושחום, גם הוא התחיל להחליף צבעים. והתחיל ככה. אז אני קלטתי שאולי אמרתי משהו שפגע בו, רק לא הבנתי עדיין מה. אז אמרתי לו, כל מה שדיברנו, אתה יודע, הכל ברוח טובה, אני מקווה שלא לא אמרתי איזה משהו שפגע בך. הוא אומר, no, no, everything is okay, thank you very much, רבי, thank you, שבת שלום. הלכנו 10 צעדים, הוא אומר לי, יו, אתה לא מבין מה קרה פה עכשיו. פדיחה של העולם. הוא אומר לו, מה? הוא אומר לי, זה הנציג של צה"ל בכל אמריקה. הוא מארגן את כל הכנסים והפנדרייזינג של צה"ל. הוא מארגן להם את כל הערבים האלה, הנשפים, שבאים כל העשירים ותורמים להם כספים. תראו איך הקדוש ברוך הוא שם לי מילים בפה להגיד לו, טיפש, אם אתה כבר רוצה לעשות משהו למען עם ישראל, לך תציל כוללים, ישיבות, תעשה בעלי תשובה, אנשים עבודים, מתחתנים עם גויים, עם ישראל נמק, נישואי תערובת בכל פינה, תשקיע את העשרות מיליוני דולרים שאתה נותן להציל נשמות. מה יעזור לנו קרוון או שקם, או אני יודע מה, איזה מזגן מצ'וקמק שיתרמו. תשקיע נכון. לא חלילה שאני חלילה לשנייה, שלא תבינו שאני חלילה מזלזל בחיילים או בצבא, להפך. מכיר להם המון תודה, ואתם מכירים אותם בדרשות שלי, אני דיברתי על זה הרבה פעמים. אין שום קשר, מכירים תורה ומכבדים ותודה להם על כל המאמה, הכל טוב ויפה, אבל יש השקעות ברמות.
והדבר הכי גדול בחיים זה תורה והצלת נפשות. אין יותר גדול מזה. תלמוד תורה כנגד כולם. אין משהו שישווה לזה. וכל מי שמציל נשמות אבודות, מדרגתו יותר ממדרגת הנביאים השלמים. ככה כתוב בחובות הלבבות. אז ההוא לא סתם החליף צבעים. פתאום הוא הבין, אני הולך, משקיע, מביא עשירים, משכנע אותם לבוא, מעודד אותם לתרום. בא זה עכשיו, זרק לי פצצה בפרצוף והלך. אני, אחד הדברים שהכי הרבה מסקרנים אותי, זה לדעת מה קרה אחרי זה איתו. זה הייתי מאוד רוצה לדעת. אם באמת הוא לקח את הצעתי והתחיל לעזור גם לשיבות, או שהמשיך בעיוולתו. זה כבר נבין בעולם הבא. אבל הבנתם, מי שחושב כמו השם, תמיד חושב איך לתמוך בתורה, תמיד חושב איך לתמוך בהחזרה בתשובה, בדיסקים, בספרים, להזמין חילונים. יש לנו עכשיו סמינר השבת, במלון גני ירושלים, הרב סניר גואטה ואני, שישי שבת, מלון, אנחנו עושים את זה כל שנה פעמיים, השנה בגלל הקורונה, 9 חודשים, המלונות היו סגורים פה. בשעה טובה שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, נפתחו המלונות. ויש לנו, גם זה מסופסד ומחיר נמוך ואוכל כיד המלך, תענוג לא נורמלי, אפילו שעוד בריכה יש, שחייה, נחמד מאוד. והוא גם כן דרשן, איך אומרים, מהטובים ביותר. אתם מכירים מזה, הוא היה שחקן נבחרת ישראל בכדורגל. חזר בתשובה והשם נתן לו הרבה חן, בחור צעיר מקסים, בעל מידות טובות, מדבר, משלב, המון צעירים באים לדרשות שלו, מתחזקים. תענוג. מזכיר לי את עצמי לפני 20 שנה. תענוג לראות בחור צעיר, בא, הוא גר בדרום, הוא בא, עושה נסיעות, חורש את הארץ, מצליח להביא הרבה צעירים, מדבר בטוב טעם, יש לו סיפורים יפים, מרגשים, מאוד נחמד. בקיצור, לא לפספס. כל מי שרוצה להירשם לסמינר, יתקשר לשחר שם היה צדיק, 054-842-0242. נשארו עוד כמה מקומות. לא הרבה, אני לא זוכר כמה, אבל פחות ממה שהיה עולה חדר במלון בפני עצמו. עם כל האוכל והכל, זה מסופסד. מחירים מאוד נמוכים. עוד פעם אני חוזר, 054-842-0242. שחר שמאי, נשארו, אני היום דיברתי איתו, שאלתי אותו אם התמלא כבר, אמר יש עוד כמה חדרים אחרונים. כל הקודם זוכה. תודה רבה לכם. שמחתי לבקר שוב באורנית הלילה, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן...